ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו מתקרבים לפורים, שלושה שבועות לפני פורים. בהרצאה הבאה בעזרת השם אנחנו קצת יותר נרחיב על פורים. ידוע ש30 יום לפני כניסת החג, כל חג שהוא, יש עניין להתחיל ללמוד את ההלכות שלו, משלוח מנות, מתנות לאביונים, קריאת המגילה, סודות של פורים, המצב שהיה אז בעולם, אחשוורוש, נס פורים, כל הדברים האלו, יש עניין להעמיק בזה כמה שיותר, כל המרבה הרי זה משובח. היום אני יותר רוצה לדבר על עניינים כלליים, בפרט על הפרשה של אתמול, פרשת בשלח, שאנחנו באמצע יציאת מצרים. כידוע, כל הנס של מכת בכורות שהיה בלילה, בחצות הלילה, כמו שמשה אמר לפרעה, בחצות הלילה לא יהיה בית שלא יהיה בו זעקות, כן? ופרעה יצא, רץ לחפש את משה באמצע הלילה, הוא לא ידע איפה משה יושב. הם יושבים בארץ גושן, הוא לא בקיא ברחובות, איפה גר מי. חיפש את משה ואהרון, והילדים היהודים היו מעטלים בו. היהודים קיבלו כוח חזק, אחרי 10 המכות, זה כבר המכה אנושה, קטל אותם. אז הם רצים, מחפשים, בסוף הוא מצא את משה. התחנן שיצאו, הכל התהפך, הרי הקדוש ברוך הוא הכין את כל זה למכה הסופית. ואז בני ישראל, הוא רצה שיצאו בחיפזון, באמצע הלילה לא הסכימו. הם יצאו באור ראשון בבוקר. עדיין יש כאן כל מיני קושיות חזקות, אני לא רוצה להעמיק יותר מדי, אבל בכל זאת לקחו את בצקם, לא הספיק להחמיץ, על שם זה יש לנו מצות וכו'. יצאו ממצרים. עכשיו, אנחנו רואים פה בפרשה הזאת דבר מעניין. רואים פה מתוך הרש"י, רש"י מסביר איך זה היה. תראו, הרי כתוב בפסוק אי פה, בפרשת בשלח, כתוב ככה: ויוגד למלך מצרים כי ברך העם, ויהפך לבב פרעה ועבדיו אל העם, ויאמרו מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו. כן? פתאום התעוררו, כן? הרי מה היה? הם התחננו, תן להם ללכת, אין בית שאין בו מת, מה עשית לנו? תן להם ללכת, כן? כפו עליו לתת להם ללכת. מה הסיבה שהם נענשו הרי? הרי לכאורה הפרעה היחיד שהיה צריך להיענש. מה הם אשמים? קודם כל הם שמחו שהיהודים עבדים. דבר שני, הם ניצלו אותם בעצמם. אבל הסיבה העיקרית היא שמי שלא מונע מהמלך שלו, מהחבר שלו, מהמשפחה שלו, מהבנים שלו, לעשות עבירות, הוא נתפס באבון. הוא היה המלך שלהם, היה להם את הכוח להשפיע עליו, היו עושים הפגנות, עושים מהומות, הוא היה נכנע. כיוון שישבו בשקט, בזמן שהוא עינה את עם ישראל, הם נענשו יחד איתו ביחד. אדרבה, הפוך, הם נענשו יותר ממנו, כי הוא נשאר, הקדוש ברוך הוא השאיר אותו כדי שיראה את החורבן של מצרים, שזה כביכול עונש יותר גדול מלמות. אני תמיד אומר, למות זה כלום. שאלה מה בא אחר כך. הוא כבר יגיע למוות, יגיע זמנו להישפט ולקבל את העונש שלו, אבל עכשיו בינתיים הוא מקבל עונש נוסף, כן? בכל מקרה, אנחנו רואים שכתוב כאן ויוגד למלך מצרים. מה זה ויוגד? רש"י כותב, איקטורין שלח עמהם, שלח איתם מרגלים, אחד או כמה, לא כתוב כמה, מרגלים. איך הוא יכל לשלוח מרגלים? כיוון שמשה צירף כל כך הרבה ערב רב, המון ערב רב, יצאו המון מצרים. אנשים לא מבינים כמה ערב רב יצאו. היום אנחנו מסתכלים בארץ, רואים חצי מהעם שונאי דת, לצערנו הרב. כל השמאל, כל אנשי התקשורת, יותר מחצי מהממשלה, נלחמים בדת. שמעתי שהשבוע רוצים כבר לבטל את הוויזות מאוקראינה. שכל זונה וסרסור ורוצח, גוי, עמלקי, שרוצה לבוא מאוקראינה ומרוסיה, כבר לא צריך ויזה יותר. פשוט בא ונכנס לארץ. לא מספיק הביאו לנו 800 אלף מזרע עמלק, שכל כמה שעות רוצחים מישהו בארץ. לא מספיק, אין בלוק בארץ שאין שם בית בושת. לא מספיק שיש מאות של חניות של חזיר. לא מספיק שהקללה שיש לנו ב-15 שנה האחרונות הולכת וגודלת מרגע לרגע. איך אומרים? רוצים כבר את הקצת שנשאר גם את זה להרוס. זה המלחמה. אחר כך שואלים למה צריכים דתיים בכנסת. אם לא ש"ס בכנסת, כבר לא הייתה מדינת ישראל היום. לא שאני בעד פוליטיקה, אני בכלל סולד מפוליטיקה.
ואם הייתי חי בארץ גם לא הייתי מצביע ולא מבזבז את הזמן שלי דקה על זה. אבל סתם, כי אומרים, לפעמים צריך ללמד סנגוריה. כל המלחמה עכשיו זה בין האלה הרוסים האלה ליברמן לבין הדתיים. אם לא הדתיים נלחמים בו, כבר היה נישואים אזרחיים, כבר מתחתנים עם גויים בארץ, כבר חופשי היו ממלאים את כל הארץ, ממש הופכים את זה למדינה של גויים. ועכשיו רוצים, תאר לך מה יקרה, הם יעשו בלי ויזות, יבואו לך עוד מיליון גויים, הם יהיו רוב בארץ. פתאום אתה לא תוכל ללכת ברחוב. אבל לא כתוב כנופיות ככה. רחוב. לא כתוב ככה. הפארקים, למשל היום דיברתי עם האנשים בארץ, על איזה ילד אחד שהוא הייפר, שהוא מאוד מאוד משעמם לו כל הזמן. הוא לא יכול ללמוד, והוא כל הזמן פקעת עצבים, והוא כל הזמן חייבים להסיק אותו. אז שאלתי, למה לא נותנים לו קצת לרוץ, לשחק ברחוב, כמו שאנחנו גדלנו. אנחנו שחקנו כמה שעות ברחובות, כדורגל, כדורסל, אני יודע, ריצות, זה. היינו מוצאים את כל האנרגיה שלנו. ילד בריא, הוא צריך להוציא קצת האנרגיה שלו. מה אומרים לי? לא, אי אפשר. אי אפשר לתת לילדים להסתובב יותר ברחוב. נגמרו הימים האלה. הארץ מלאה בסוטים. סוטים, קוראים דברים נוראים. לא הכל מגיע לחדשות. אי אפשר. אנשים, ההורים פוחדים, הורים נורמליים. הורים נורמליים פוחדים, פוחדים להשאיר את הילד שעתיים ברחוב. יש פארק, יש דברים יפים. עשו מתשעות, פארקינג, לילדים ללכת לשחק. אבל איזה נורמלי ישאיר את הילד שלו ללכת עם החבר'ה שלו לשחק שם, שקוראים כל כך הרבה אסונות. תארו לכם אם זה עכשיו ככה, מה חס וחלילה יהיה אם הם יעשו את החוקים, החוקי סדום האלו שלהם. אבל הם כמובן לא אכפת להם, למה יהודי שחי כמו גוי, אין לו שום בעיה להביא עוד מיליון גויים. מה אכפת לו? הוא לא רואה בעניין של יהדות כערך עליון, של גוף ונשמה ועולם הבא, זה לא מעניין אותם. בכל מקרה, אז יש דעה בפוסקים, כמה היו הערב רב? לא יאומן כי סופר, ראיתי את זה, הזדעזעתי. 98% מיוצאי מצרים היו ערב רב. 2% רק היו מעם ישראל. הרי 80% מעם ישראל נכחדו במצרים, זה לא יודעים. על השואה כולם בוכים. על הפוגרומים בוכים. על חורבן בית המקדש הראשון והשני בוכים. כל זה בצדק, יש על מה לבכות. אבל לכאורה האסון הכי גדול זה זה. 80% מעם ישראל נכחדו במכת חושך. קברו אותם בחושך שהמצרים לא יראו. פתאום נעלמו 80% מהעם בשלושה ימים. לא דבר פשוט זה. חמושים יצאו בני ישראל ממצרים, אחד מחמישה. אחד מחמישה רק יצאו. עכשיו, אם יצאו 3-4 מיליון, אז זאת אומרת 15 מיליון בערך מתו. אז יצאו, אם 3 מיליון יצאו, תאר לך כמה ערב רב יצאו, כמה מיליונים של ערב רב. והזוהר כבר אומר שבאחרית הימים, לפני ביאת משיח, הם ישלטו בארץ, ואנחנו נסבול מהם נורא. וכל זה שמשה רבנו הוציא אותם וגייר אותם על דעת עצמו. למה הוא עשה את זה? משה, לכאורה, זה פלא, כי הוא היה צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא, האם אתה מרשה שאני אקח את המצרים האלה, יוציא אותם? הקדוש ברוך הוא היה אומר לו, לא. אז משה הוציא אותם. איך יודעים? כשהם עשו את חטא העגל, שעשו את העגל, אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, רד כי שיחת עמך. לא קרא להם עם ישראל, העם שלך. אף פעם בתורה לא מצאנו שהקדוש ברוך הוא קרא לעם ישראל העם שלך, למשה. לא. או שתמיד אמר עמי, או בניי, או עם ישראל. פתאום, עמך. העם הזה שאתה הוצאת, הם עושים את כל הצרות. זה רק היה התחלה. ופה התחיל כל הצרות. בקיצור, אז הוא שלח עם הערב רב האלה, רואה שהמון מצרים יוצאים, החליטו לצאת. אין לו עכשיו כוח לעצור אותם. אז הוא סינן שם כמה מרגלים. המרגלים האלה עוקבים איתם, עכשיו כל ההסכם היה כביכול שהם יוצאים לשלושה ימים. הסכם בלתי רשמי. אחרי שלושה ימים, אם הם ממשיכים ללכת, המרגלים האלה חייבים לחזור ולהודיע לו. זה ההסכם. אז באמת אחרי שראו שממשיכים ללכת שלושה ימים, רש"י כותב, כיוון שהגיעו לשלושה ימים וקבעו ללך ולשוב, ראו שאינם חוזרים למצרים, באו והגידו לפרעה ביום הרביעי. אז אנחנו בינתיים כבר 4 ימים אחרי יציאת מצרים. ובחמישי ובשישי רדפו אחריהם, הם כבר באים עם סוסים, תשאל מאיפה היה להם סוסים?
הרי היה, אלה שהאמינו החביאו את החיות בתוך הבית, הם ידעו שעומדת להיות מכה. אבל אפילו, תראה רש"י כותב, אפילו אלה שהאמינו, שומעים? תראה, הוא כותב כאן, הוא אומר ככה, רש"י, וכל רכב מצרים, ועמהם כל שאר הרכב, ומאיכן היו הבהמות הללו? אם תאמר משל מצרים, הרי נאמר וימות כל מקנה מצרים, מתו החיות שלהם. ואם תאמר משל ישראל, הלא נאמר וגם מקננו ילך עמנו, יצאו איתם החיות, כן? משל מי היו? מהירא דבר השם. אלה שידעו, האמינו שהקדוש ברוך הוא הולך להנחית מכה וכל החיות ימותו, החביאו את החיות שלהם בתוך הבתים, כן? מכאן היה רבי שמעון אומר, כאשר שבמצרים הרוג, טוב שבנחשים רצוץ את מוחו. אין אמונה בנחש. נחש, אתה יכול עכשיו לעשות הסכמים עם נחש ארסי? נחש ארסי פתאום מוקץ ונגמר הסיפור, אתה יכול לגדל אותו 10 שנים, הוא פתאום מוקץ אותך, אין פה עכשיו, תכיר לי טובה, אני מגדל אותך 10 שנים, אכלתי אותך, הבאתי לך 1,000 עכברים עד היום. מה אתה עכשיו עוקץ אותי? אין לי מי לדבר. ככה כתוב, אין אמונה בגויים. לא שאין גויים לא טובים, יש גויים טובים. הרבה מהגויים האלה שהם טובים הם בכלל יהודים והם לא יודעים את זה. הם הצאצאים של האנוסים. הם צאצאים של האנוסים, זה ברור ופשוט. עשו בדיקת DNA בספרד, על כל 10 ספרדים מספיין, ספרד, אחד מהם יש לו DNA של יהודים. וגם בפורטוגל, ששם היה עיקר האונס של האינקוויזיציה, בספרד ובפורטוגל, אחד מכל 10, זאת אומרת כמה מיליונים, בספרד. עכשיו זה נכון, לא כל מי שיש לו DNA של יהודי, יש לו גם נשמה של יהודי. זה מראה שהוא יצא מאותו עם, מאותו משפחה, יש DNA משותף. למשל, אצל הכהנים יש DNA משותף. רואים שכולם שייכים לאותו אבא אחד, ביולוגי, שזה אהרון הכהן. ויש כמה כהנים שאין להם את זה, מכאן אפשר להסיק. כמובן שאנחנו לא יכולים להשליך על זה להלכה ולפסול כהנים ולהכשיר כהנים, אבל אפשר לשער שהכהנים האלה הם לא כהנים אמיתיים, כי כבר הצטננו הרבה כהנים מזויפים לכהנים בישראל, ויש הרבה שהם חושבים שהם ישראל והם בעצם כהנים והם לא יודעים. זאת אומרת, על ידי בדיקת DNA, יש DNA שהוא כללי משותף לעם ישראל, אבל בתוך ה-DNA יש כל מיני עניינים. אז בתוך ה-DNA של הכהנים יש עוד עניין, שרואים שלכהנים יש איזה ייחוד. אבל אלה שיש להם DNA של יהודים, זה לא אומר, כי אולי האבא היה יהודי, ויש לו את זה מהאבא, נגיד אבא שלו וסבא שלו, אבל האמא אולי גויה, אז בכלל הוא גוי, כי הכל הולך לפי האמא. לכן אי אפשר לפסוק לפי DNA אם אתה יהודי או לא, וכל שכן אם אתה כהן או לא. אבל זה איך אומרים, כתוספת, כדי איך אומרים, לסבר את האוזן זה טוב. בכל מקרה, תראו, אז הוא כותב כאן, בעצם אין אמונה בהם. אתה לא יכול, עד ביאת משיח סובלים מהם. כל דור ודור, זה לא יאומן, זה מתוכנו. מהרסייך ומחרבייך, ממך יצאו. בקיצור, אז היום החמישי והשישי רדפו אחרי מצרים, וליל שביעי ירדו לים בשחרית. זוכרים שביעי של פסח? חג שני של פסח. מה עושים בהרבה בתי כנסת? יש תיקון. לא, יש תיקון שביעי של פסח. בסידורים של פסח, הרבה מהם חצי מהסידור, זה קריאה מיוחדת לתיקון ליל שביעי של פסח. מה מיוחד? מה זה? זה כמו תיקון שבועות. מה מיוחד בתיקון הזה? זה הלילה שבאו המצרים ורדפו אחריהם וטבעו בים. יום השביעי של פסח, לכך אנו קוראים השירה ביום השביעי, רש"י אומר. זה הסיבה, למה קוראים שביעי של אז ישיר משה? כי באמת זה היה בשביעי של פסח. זאת אומרת, אנחנו רואים שכל מה שהיה, הקדוש ברוך הוא הכין להם מלכודת. הם חשבו להיות פיקחים, שהלכו מרגלים, ועוד דבר שהקדוש ברוך הוא עשה, הקדוש ברוך הוא בלבל את מצרים על ידי שיום, ביום השלישי, הוא החזיר את ישראל לכיוון מצרים. זאת אומרת, הם הלכו בלי היגיון. בדרך כלל שבורחים ממצרים, הולכים ומתרחקים. מתרחקים, מתרחקים, פתאום חוזרים לכיוון מצרים, פתאום עוד פעם, מה הולך פה? אז כבר הם, כביכול נתנו להם רושם שהם כאילו התבלבלו במדבר. אז אמרו, זה הזמן לתקוף. אבל כתוב שפרעה התלבט מאוד. מה באמת הכריע את הכף? כמו תמיד, הכסף. תמיד זה מגיע בסוף לכסף. הכל כסף. באמת הם התלבטו אם ללכת ולהתקיף.
מה גרם? כיוון שבני ישראל לקחו מהם את כל הכסף שלהם, כן? אז הם אמרו, אז פרעה אמר להם, תראה, לא השאירו לנו כלום, לקחו לנו את כל הכסף והזהב, בואו נלך. ומה אמר להם? אני יורד איתכם להילחם, אני הראשון, לא אני אתן לכם פקודות מהמפקדה ואתם תלחמו. אני, הוא רתם את סוסו, בא, שם את הסוס שלו עם המרכבה והתחיל לרוץ. דרך אגב, בחפירות ארכיאולוגיות מצאו שם בים סוף גלגלים של מרכבות, הרבה הרבה מרכבות שטבעו שם בים, מצאו זה בחפירות ארכיאולוגיות, ראיתי סרט על זה, מישהו שלח לי מיוטיוב, חוקרים מצאו את זה. כל אופן, לא יודע בדיוק מתי מצאו את זה, אבל זה מאוד מעניין, כי מצאו על הגלגלים כל מיני סמלים של תקופת פרעה, של החרטומים, יש להם כל מיני ציורים הרי באומנות. בכל מקרה, פן ינחם, מה זה ינחם? ינחם זה הכוונה אדם שהוא מתחרט, היה לו בדעה לעשות משהו, ועכשיו הוא ניחם על, כתוב, ניחם על הרע שרצה לעשות לעמו. שברוך הוא התחרט, רצה לעשות לה, כביכול חס ושלום להביא מכה, קרה משהו, ואז הוא שינה את דעתו כביכול. פן ינחם, יחשבו מחשבה על שיצאו וייתן לב לשוב. זאת אומרת, הוא אומר, הם עלולים להתחרט, כן? הקדוש ברוך הוא פחד שעם ישראל התחרטו ביציאה, יראו את פלישתים עומדים שם עם צבא גדול ויחזרו למצרים, לכן הוא לקח אותם בצורה כזאת שילכו מסביב לפלישתים. עכשיו אני שואל שאלה, כל כך הרבה ניסים היו במצרים, אחרי שראו כל כך הרבה מכות במצרים, איך הקדוש ברוך הוא פחד שעם ישראל עכשיו יראו את הפלישתים וירצו לחזור למצרים? מה ההיגיון פה? הרי אני חושב שהיו צריכים כבר להיות שעננים, אומרים, מה פלישתים עכשיו? אחרי כל מה שהשם עשה לנו, ייתן לנו ליפול ביד פלישתים? אלא מה אתה רואה? שאף על פי שזה לא בעיה בכלל בשביל הקדוש ברוך הוא לעשות נס וגם לחסל את הפלישתים, יש כאן כמה עניינים. קודם כל, יכול להיות מאוד שלפלישתים עוד לא הגיע כליה. עכשיו אם אני אעביר אותם, אני חייב לחסל את הפלישתים. זה לא התוכנית שלי כרגע. אז אני לוקח אותם מסביב, יכול להרוג אותם, אין בעיה. אבל עוד לא נגזר עליהם איתה, זה א'. דבר שני, גם אם נגזר עליהם נאמר, אם אני עכשיו לוקח את בני ישראל לשם, אני עושה להם נס גלוי. דרכו של הקדוש ברוך הוא היא להימנע מניסים עד כמה שאפשר. כתוב, אם אדם הולך למקום של סכנה ונעשה לו נס, מנקים לו מזכויותיו. אם הלכת למקום מסוכן עם יהלומים עליך בשתיים בלילה, שכונה של פושעים, של שודדים, עברת, לא נגעו בך. בדרך כלל שם מטרידים כל אדם, רואים מישהו הולך עם תיק, מה ששולפים לו סכין, מכניסים לו בצוואר, תן את הכסף. היום בכלל מה שקורה עם הפשע זה נורא, והיום מה שקורה היום, היום על פרוטות יורים בלי חשבון בכלל. היום כבר יש שודדים שהם כבר באים לשוד ביודעין שהם יורים בבן אדם, לא רוצים שום הסתבכויות, לא אכפה אין ערך לחיי אדם, באים, יורים, לוקחים את הכל ובורחים. לא אומרים, אם תזוז אני אירה בך וזה, לא אומרים. כן, פעם עוד היה להם קצת מצפון, אני זוכר שבאתי לאמריקה בשנת 89, בערך שנה אחרי, בשנת 90, החבר שלי עבד באיזה מקום, שזה היה מקום שבאים משם הרבה גויים לשחק פול, ביליארד. אז הוא ניהל את המקום. היה שם איזה ישראלי אחד עשיר שהוא בא למקום, והחבר שלי מצא שם עבודה ועבד שם בתור מנהל, אחראי על הכסף, על הקופה וזה. יום אחד, ב-12 בלילה, הוא עומד לסגור את המקום, זה מקום של הרבה שחורים, הכי מסוכנים שיש פה, בניו יורק, כן? פתאום בא, נכנס לו איזה שודד אחד, עם אקדח, אומר לו, תן לי מהר את הכסף. עכשיו, הכסף הוא בתוך הרצפה. יש שטיח, צריך להרים את השטיח, לסובב שם איזה משהו, והכסף היו מכניסים אותו בתור מחסנית כזאת, מכניסים את זה בתוך הרצפה, איזה שיטה שם. וזה הוא לא... תחנות דלק בלילה. כן, עכשיו הוא לא היה יודע, השודד לא היה יודע על המקום הזה. זאת אומרת, הוא באמת רצה את הכסף מהקופה, השודד. אבל השני הישראלים שעמדו פעם כל כך נבעלו מאקדח, אז החבר שלי הזה התחיל לראות, אומר לו, רגע, יש כאן כסף, כדי שלא יערוג אותם. אומר, אני רוצה להראות לשודד שאני נדיב, מה אכפת לו, זה לא כסף שלו, הוא רוצה להישאר בחיים. אומר לו, חכי, יש כאן עוד כסף. מה עשה להם השודד? הפשיט אותם וגנב להם את הבגדים שלא יוכלו לרוץ אחריו. למה קוראים לבגדים לבוש?
לבוש זה לא ווש. שתי מילים, כל המילים יש להם משמעות. לא ווש. כשאתה לובש את זה, אתה לא מתבייש. כשאין לך את זה, אתה מתבייש. השודד ידע, אם עכשיו אני, במקום להרוג אותה, אני אגנוב להם את הבגדים. המסכנים האלה, אנחנו צריכים לחזור הביתה בלי בגדים. אין להם בגדים. צריכים להגיע לבית, באמצע הלילה, ככה ברחוב ללכת ערומים. זה, אז עוד היה להם רחמים. בסדר, אמר שישארו פה כבר שיתלפנו מישהו יביא להם בגדים. היום יורים בשנייה ובורחים, אין שום חשבון לחיים היום. בכל מקרה נמשיך, נתקדם. אז כמו שאמרתי, חמושים, רק אחד מחמישה יצאו. כתוב שביזת הים, הרי המצרים היו עם, איך אומרים, עם של העולם הזה. איך אומרים, היוונים היו פריירים לידם. אף הפי שהיוונים פיתחו תרבות הגוף וספורט וכל מיני ארכיטקטורה והצטדיונים וכל מיני דברים יפים וגם הרומאים, אבל המצרים זה היה השיא, של, זה אימפריה של העולם. אז הם אפילו את הסוסים היו מקשטים עם אבני חן, אבנים צבעוניות, שרשיראות על הסוסים, כל מיני דברים יפים, שטיחים. אז רק ממה שנפל מהסוסים, כל אחד מהיהודים אסף אין סוף אבנים. מהסוסים רק מה שנסע, הון, הון עצום. חוץ ממה שהוציאו ממצרים, כן? אז כל העניין, כמו שאמרתי, בשביל ממונם. שבסופו של דבר מה שהכריע פה תקף, שהכסף, הם ראו על הכסף, אמרו, אתה יודע מה, על הכסף אנחנו הולכים. הקדוש ברוך הוא הקשה את ליבו. אחר כך כתוב, הנה יש עוד דבר שלומדים מהפרשה הזאת. מהפרשה הזאת לומדים הרבה דברים מעניינים. אחד מהם זה, השם ילחם לכם. אני עושה לכם את המלחמה, אין לכם מה לזה. הקדוש ברוך הוא נלחם לכם. בשבילכם. מה תצעק אליי? מה זה מה תצעק אליי? עכשיו משה עומד צועק לקדוש ברוך הוא. למה? הגיעו לים. הים לא נפתח. לא נפתח הים. מתחילים לצעוק, או, מה קורה פה? למה? רואים המצרים מתקרבים מאחורה. לחץ, אין לאן לברוח. בא השטן לקדוש ברוך הוא, אומר לו, מה, אתה עומד לפתוח להם את הים עכשיו? איפה הצדק? הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. במה הם עדיפים על אלה? עכשיו, מה העניין פה? מה המצרים משתחווים לכבשים, לנילוס, זה עובדי עבודה זרה גמורים. אבל ישראל, מה זאת אומרת עובדי עבודה זרה? מה שייך? שטן בא עכשיו עם טענה. שטן אומר, אלה עובדי עבודה זרה ואלה עובדי עזרה, אין צדק, אתה לא יכול לפתוח להם את הים. ותדעו לכם, יש הרבה דברים כביכול שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות. לא יכול. ברור שהוא יכול לעשות הכל, אבל ברגע שהוא יעשה דברים נגד החוקים שהוא קבע, איך אומרים? הוא יוצא שקרן. הרי בתורה הוא כתב יש חוקים, נכון? צדיק, צדיק מקבל טוב, רשע מקבל רע. הוא לא יכול עכשיו לקחת רשע לתת לו אותו דבר כמו לצדיק. בטח שהוא יכול, אבל זה נקרא עיוות הדין. אם הוא יעשה כזה דבר, מה יגידו? כתבת בתורה, אני אל האמת והצדק. איזה צדק? מה צדק? שהצדיק והרשע קיבלו אותו סוף, אותו סוף זה צדק? אותו דבר כאן. אם אין זכות שיפתח הים, בטח שיכול להשם יכול לפתוח את הים. אבל הוא מאבד מהאותנטיות שלו. זה לא... חביבי, אין צדק. ויש להם שר בשמיים. עומד השר של מצרים ואומר, סליחה, לא מגיע שיפתחו להם את הים. מי הציל אותנו? נחשון. נחשון בן עמינדב. התחיל לרוץ לתוך המים, רץ, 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 המים עולים, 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 הגיע לו לאף, כבר נחנק, והו, עוד 4-5 צעדים, הוא נחנק, אין אוויר, נפתח הים. למה? הוא סתם לשטן את פיו. זה שבא השר של מצרים להתווכח, למה אלה עובדי עבודה זרה? אין להם אמונה בך, אז מה ההבדל בינם לבין אלה? אלה אין להם אמונה בך, ואלה אין להם אמונה בך. ברגע שנחשון נכנס, נפתח הים. זאת אומרת, זכות של אדם אחד הצילה אותם. אבל משה היה עומד וצועק, בוכה, משתולל, בוכה בתפילה. מה רע? תפילה זה דבר גדול, לא? תראו, לפעמים יש מצב, איך אומרים? צריך עכשיו לעשות פעולה. לא כל הזמן רק לשבת, ללמוד ולהתפלל. גם צריך לעשות. כתוב, אברכך בכל משלח ידיך. ככה כתוב. זאת אומרת, אתה רוצה ברכה? קום תעשה משהו. אל תשב והכסף ייפול לך מהשמיים דרך החלון. תעשה משהו.
תשתדל. תלך שעה, שעתיים ביום, תנסה קצת לעשות מסחר, תנסה למצוא עבודה, להיות מורה, שעתיים ללמד איזה ילד, משהו בישיבה. תעשה משהו. אני כבר אשלח לך את הפרנסה. אם אתה לא רוצה להשתדל כלום, כלום, כלום. נכון שיש יחידי סגולה שלא צריכים אפילו בכלל לעשות השתדלות. אבל אלה אנשים שהגיעו למדרגה כזו גבוהה של אמונה, שכבר אצלם זה לא שייך להשתדל. כבר מעל הליגה הזאת. זה לא שייך, אין להם פה ניסיון עכשיו. אצלם זה כל כך ברור שהקדוש ברוך הוא נותן הכל, זן ומפרנס לכל, שאין להם שום עניין אפילו להשתדל. אבל רוב בני האדם חייבים להשתדל. ואם הם לא משתדלים, זה לא בגלל שהם צדיקים כמו שזה נראה, בגלל שהם עצלנים. תדעו לכם, היום החילונים מתלוננים חזק מאוד נגד החרדים, בהרבה הרבה תחומים. נכון שכמעט רוב הדברים שהם אומרים, אין להם אחיזה במציאות. הם אומרים דברים, או שזה נובע מסתם שנאה עיוורת, או שזה נובע מבורות, שהם בכלל לא מבינים איך העולם הזה מתנהל, ומה זה תורה, ומה זה חשיבות של תורה, אבל יש כמה דברים שהם צודקים ב-100%. צודקים ב-100%. יש חוק בארץ שמי שתורתו אומנותו פטור משירות צבאי. עכשיו, ברגע שאתה לא הולך לצבא, האלה שהולכים לצבא צריכים לעשות יותר צבא. כי אם היה עכשיו דוגמה עוד 300,000 חיילים, דוגמה, אז אלה שעכשיו הולכים לשלוש שנים אולי היו יכולים רק ללכת לשנתיים וחצי. זאת אומרת, בעקיפין זה פוגע בהם. או שהם עושים יותר מילואים. נכון שיש המון משתמטים אחרים, כל מיני שהם בכלל לא דתיים גם, עליהם אף אחד לא מדבר. שזה רק מראה לך שהם לא באים מכוח האמת, הם באים סתם מכוח הסינה. סוף כל סוף יש להם טענה, מה הטענה שלהם? אתם אומרים, מי שתורתו אומנותו, פטור מהצבא. בסדר, זה חוק שכבר בן גוריון קבע, בזמנו, תקופת החזון איש, יותר מ-50 שנה. אבל מה עם כל האוכל חינם? הרי יש גם בישיבות כאלה שלא לומדים. סתם באים להדפיס כרטיס, מקבלים משכורת מהישיבה, לא הולכים לצבא, התחתנו, קצת מקבלים מאבא של האישה, קצת מאבא שלו, והם לא, הם לא לומדים. את הקצת שהם לומדים, שעתיים שלוש נטו, הם יושבים 10 שעות בישיבה, כן. אבל כמה נטו הם לומדים? אולי שעתיים שלוש. זה גם אפשר בצבא ללמוד שעתיים ביום. מי קבל איזה ג'וב, ג'ובניק, פקיד, עד 5, אחרי זה תלך, תלמד שעתיים. תספיק את אותו דבר. יש כאלה שממיתים את עצמם על התורה, ברור. אלה זה עוול גדול לקחת אותם לצבא. זה עם ישראל מפסיד. מה הרווחת? הרווחת חייל שלקושי יודע להחזיק אקדח. הפסדת אחד שלומד 10-12 שעות תורה ביום? זה טיפשות לעשות כזה. אבל מה עם כל האוכלי חינם הנוכלים? מה עם כל אלה? יש כאלה, זה לא שאין. אז אלה מביישים את השם של כולם, זה הבעיה. יש ישיבות יותר. זה עוד עניין. אבל אלה מביישים את השם. חוץ מזה יש עוד בעיה בצבא, שכמעט בלתי אפשרי להיכנס לצבא ולהישאר חרדי. זה הבעיה. זה באמת עיקר הבעיה. אם היה צבא חרדי, עם 100% כללי ההלכה, נשים צנועות, אין ערבוב בין גברים לנשים, האוכל זה באמת מופרד, לא רק כמו שאמור להיות. אתם יש צלחות חלביות, צלחות בשריות, אבל בפועל תמיד תבוא לקיר, תראה אחד על השני, זרוקים כולם ביחד. אני זוכר, אני הייתי בצבא. אף אחד לא אכפת לו, כי החיילים הם חילונים. מה החילוני אכפת לו אם הצלחת כתומה או כחולה? אתה חושב שאכפת לו מחלבי בשרי? זורק את זה לקיר, הכל מתערבב. זה סתם אחיזת עיניים. חוץ מזה, שיש, אין זמן ללמוד תורה, אין זמן להתפלל, אין זמן אפילו תפילין לפעמים להניח. במיוחד אלה הקרביים, בלגן. אז אין תשתית לשמור את חוקי התורה, והתורה קודמת להכל. קודמת למדינה, קודמת לצבא, קודמת להכל. זה לא מבינים, כי בתורה כתוב, אם לא ברית יומם ולילה, חורקות שמיים וארץ לא שמתי. אף על פי כן צריך צבא, רואים של יהושע בן נון היה צבא. למשה היה צבא, הנה בסוף הפרשה אנחנו יוצאים למלחמה נגד עמלק. אומר לו משה ליהושע, תבחר את הבחורים, את אנשי המלחמה. אבל אז היו בוחרים את אנשי המלחמה לא כמו היום. היום בוחרים אנשי מלחמה מי בריון, מי יש לו הכשרה, מי קומנדו, מי עבר קורסים, מי מבין באלקטרוניקה, אני יודע מה, לוויינים, ריגול, מבינים במחשבים. זה היום החיילים, שם היו בוחרים את הצדיקים. מי שאין לו עבירות, שילך למלחמה ולא ימות. למה? כי לא
המלחמה או הנחש ממיתים, החטא ממית, זה מה שלא מבינים אנשים. אנשים חושבים, עכשיו אני הולך למלחמה, אז אני אמות בגלל שיש שם הרבה יריות ופצצות. ככה זה נראה בטבע. בפועל, אדם מת בגלל העבירות שלו. כתוב, כי בגלל הדבר הזה אתה מת. ככה כתוב. בעבירות, כתוב שבזמן רבי חנינה בן דוסה, היה הרוד. הרוד זה כמו מנחש כזה שיוצא מן האדמה ועוקץ. הערוד הזה היה בו איזה עניין סגולי, זה לא היה נחש רגיל. נחש רגיל הוא עוקץ מישהו, זהו, צריכים לטפל בו, או שמצילים את חייו או שלא. זהו, הנחש ברח, הלך. דבורה שהיא עוקצת היא מתה. כן? דבורה שהיא עוקצת, אחרי כמה זמן תראה אותה, היא נפלה באיזשהו מקום והיא מתה. אבל נחש הוא לא מת, הוא מייצר הרס חדש. אבל הערוד הזה היה לו משהו מעניין. אחרי שהוא היה עוקץ, עכשיו היה, איך אומרים, מרוץ על החיים ועל המוות. מי שהיה מגיע למים ראשון היה שורד. אם האדם שנעקץ היה מגיע לנהר או לנחל ראשון, הנחש היה מת. הוא לבין הנחש. נהיה עכשיו פה תחרות בין האדם לנחש. אם האדם מגיע ראשון למים, הנחש מת. אם הנחש מגיע ראשון למים, האדם מת. דבר מעניין. הנחש יודע, זה כל העניין. זה עניין כנגד חוקי הטבע. זה דבר סגולי. תמיד פה ושם יש יוצא מן הכלל, דברים שהם נגד חוקי הטבע. כמו שלמשל המים, כל החומרים בטבע מתפשטים בחום, מתכווצים בקור. גם המים מתנהגים ככה עד שמגיעים ל-4 מעלות צלזיוס. ברגע שמגיעים ל-4 מעלות צלזיוס, הם לא ממשיכים להתכווץ. מתהפך והם מתחילים להתנהג הפוך מחוקי הטבע. למה? כי אם הם היו ממשיכים להתכווץ, אז הם היו קופיים ושוקעים בקרקעית האוקיינוס, ואחר כך השכבה העליונה הייתה גם כן קופת ושוקעת, והשכבה העליונה קופת ושוקעת. תוך חודש, כל המים בעולם היו נהפכים לגוש קרח, כמו סימן, כמו בטון. כל הדגים היו מתים, ואז, נו, בסדר, אז נגיד שהיה עולם בלי דגים. מה הבעיה העיקרית? כשהייתה מגיעה תקופת השמש, הקיץ, אז הכל היה מפשיר ברגע, מהחום. ולא, ואז היה... היה נהיה שיטפונות אדירים, צונאמיז על כל כדור הארץ, וכולם היו טובים, היה הורס את העולם. חוץ מזה שהיה ריחות של הדגים המתים, ואי אפשר היה לקיים חיים, כן? בכל אופן, רואים שיש דברים בטבע שהם מתנהגים בצורה הפוכה מחוקי הטבע, כיוון שזה חייב להיות ככה, אם לא, אין, לא יהיה עולם. עכשיו הרבי חנינה בן דוסה הזה אמר לתלמידים שלו, אין הערוד ממית. זה לא הערוד ממית, זה החטא ממית. אמרו לו מה? אמר, איפה יש ערוד? אמרו לו, הנה שם יש ערוד, הנה החור שלו באדמה. אמר, שם את הרגל שלו על החור, אמר, חיכה שיבוא הערוד. אז אמרו, הוא ידע על עצמו שהוא בכזו מדרגה שהוא לא עושה אף עבירה. לא סתם, הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא אמר, כל העולם ניזון בשביל חנינה בני. והוא די לו בכף של חרובים מערב שבת לערב שבת. הוא היה אוכל רק חרובים ושותה מים. והיה אני מרוד, מרוד שבמרודים, וחי מחרובים, מה זה חרובים? ראיתם עכשיו היה ט"ו בשבט, ראיתם מה זה חרובים? זה כמו לאכול קרש עם קצת סוכר. זה היה חרוב, מה זה חרוב? הוא היה חי מזה, כל חייו. רבי שמעון בר יוחאי היה במערה, אז היה לו עץ חרובים וזה, אז אכלו חרובים, בסדר, אבל זה רק 13 שנה. זה בחנינה בן דוסה, כל חייו ככה, אני. אז הוא... הקדוש ברוך הוא אומר, תראה מה זה, כל העולם ניזון בשביל חנינה בני, בשביל שהוא עשה לשמיים, מהרוחניות שלו, אני מאכיל את כל העולם בזכותו. והוא מה? הוא לא נהנה מהשפע שהוא הביא לעולם. הוא אוכל חרובים. אז אותו רבי חנינה בן דוסה בא, הוא שם את הרגל שלו בתוך החור, בא הרוד עקץ אותו. הוא לא רץ. לא רץ. אומרים לו, רוץ. אומר להם, אני באתי להראות לכם היום שיעור שהחטא לא ממית, שהערוד לא ממית, אלא החטא ממית. כתוב שנעשה לו נס גלוי, איפה שהוא היה יצאו מים, אתם יודעים, יש מי מעיין בתוך, מתחת לאדמה, התחילו מים בוקעים שם. התחילו לצאת משם מים, הוא בא שם את הרגל שלו בתוך המים והערוד מת. אנשים במדרגות שעוד לא, אנחנו עוד לא זכינו להכיר כאלה אנשים, כן? איפה יש שם כאלה אנשים? זה, אתה מדבר על תקופה... זה אחד מגדולי התנאים, כן? בכל אופן, נחזור לעניין. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה תצעק אליי? מה עכשיו אתה עומד לצעוק? צוז, תתחילו ללכת.
לא עת אתה להאריך בתפילה בזמן שישראל נתונים בצרה. פיקוח נפש. פיקוח נפש לא עומדים להתפלל. היה מספיק זמן עד עכשיו להתפלל. עכשיו הזמן להתחיל לעשות, כן? אתם מכירים את הסיפור. אחד היה באונייה והאונייה טובעת. מביאים סירות הצלה, כל הגויים קופצים לסירות. אז היהודי הזה עומד ככה, מתפלל. אומרים לו, רגע, קפוץ לסירה. הוא אומר, אני סומך על הקדוש ברוך הוא שיציל אותי. אני יש לי אמונה מלאה בהשם. טוב, הלכו כל הסירות, ראו שהוא היחיד נשאר על הסירה, שלחו לו הליקופטר, שולחים לו סולם. אומרים לו, תפוס בסולם, תעלה. אומר, אני יש לי אמונה בהשם, אני בוטח בהשם, אני לא... מה יעשו? טבע. מגיע לשמיים, אומר לקדוש ברוך הוא, הכזבת אותי קשות. לא אמרת שמי שיש לו אמונה, בזכות האמונה ניצל. היה לי כזו אמונה שתציל אותי. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, טיפש. כמה שליחים אתה רוצה שאני עוד אשלח לך? שלחת לך סירה, שלחת לך הליקופטר. למה לא ניצלת? מה אתה רוצה שאני ארים אותך עם היד שלי ככה? יניח אותך בחוף? שלחתם לך שליחים. אותו דבר פה. ישראל נתונים בצרה, חביבי, תתחיל לרוץ. עכשיו זה זמן לפעול. אותו דבר אמרתי לכם. צריכים היום, אם יש לך ילד מאוד מוכשר, שאוהב ללמוד תורה, זה החיים שלו הספרים, אז זה אומרים, איך אומרים, זה עתיד להיות משהו גדול, אחד כזה לא צריך ללמד מקצוע. זה כבר ממילא נועד בשביל התורה, או כל החיים שלו יישב וילמד תורה. אבל אם יש לך ילד אברג' ממוצע, כל היום כדורסל, כדורגל, משחקי, אני יודע, מחשב, עושה תורה שפותח ספר, כל השבת אתה מתחנן אליו שילמד את הפרשה, יש לו בחינה, משחק איתך משחקים, אומר לך, כן, אתה בא, הוא נעלם, פתאום זה... כן, כמו רוב הילדים היום לצערנו הרב, אחד כזה חייבים ללמד אותו מקצוע. למה? הוא יהפוך להיות נטל על הציבור. ואז יסנו את הדתיים עוד יותר. למה? הוא לא יודע לעשות כלום. במיוחד אם הוא סטמר. אם הוא סטמר, הוא איך אומרים, מכל הכיוונים אכל אותה. למה? אנגלית הוא לא יודע, כי הם לא מסכימים ללמד אותם אנגלית. עברית זה משוקץ לגמרי, אל תזכיר ציונים, אז עברית בכלל אסור לדבר, אז עברית הם לא יודעים. יידיש זה שפה מאוד ענייה, כמעט ואין שם מילים, זה רק כמה מילים של האירופה העתיקה, הם לא מתמצאים במילים חדשות, וזו שפה מאוד מאוד מוגבלת. זאת אומרת, אין להם תרבות. הם לא יכולים לקרוא ספרים בעברית, הם לא יכולים לקרוא ספרים באנגלית. רק את הספרים שתרגמו ליידיש הם יכולים להבין, וזה אין מבחר גדול. רובם כך. זה מציאות היום. עכשיו, האנשים האלה לא יודעים מה לעשות. הם מגיעים לגיל 18, מתחתנים, גיל 19, מה הם עושים כל היום? הולכים לפשוט יד. זה היהדות? זה לא היהדות. יש מדרגה גדולה לאדם שמתפרנס מעמל כפיו. צריכים לדעת את זה. הרמב״ם כותב בפרקי אבות, אבות דרבי נתן, שהיו מתחננים לחכמים לתת להם כל הון שבעולם, ואף אחד לא הסכים לקבל. זה בדור שלו, לפני 850 שנה. הוא כותב הרמב״ם, ברור שכל העשירים המתחננים לחכמים הגדולים, בוא, תן לי לפרנס אותך, היה להם כסף. ועכשיו תלמד תורה, אל תדאג לפרנסה. תן לי את הזכות לפרנס את הרמב״ם, או לפרנס את רבנו יונה, או את כל הגדולים האלה. ולא הסכימו. אחד היה סנדלר, אחד היה נגר, אחד היה חקלאי, מגדל קצת ירקות, מוכר בשוק. תראה, גדולי התנאים עבדו. נכון, צריכים לדעת האמת. אז העולם היה נקי, לא כמו היום, מלוכלך, מתונף. אדם רוצה ללכת לעבוד, אין לו ברירה, הוא חייב לעבוד בתוך סדום. רוצה לעבוד, צריך ללכת למנהטן. רוצה לפתוח חנות, חוף הים. היום אין רחוב. היום יש בית וחוף הים. אין רחובות היום. אתה רק יוצא מהבית, אתה בחוף הים, זהו, זה אין פה עכשיו. פעם היה בית, היה רחוב, היה חוף הים. היום מתבטל הרחוב. חוף הים כבר איך שאתה יוצא מהדלת. אפילו בחורף, בארץ בכלל, בחורף גם חם כל הזמן. כל הזמן אנשים ערומים לצערנו הרב. אין כבר, שהם לא מסתכלים, מכבדים את הגוף שלהם. פעם היה כבוד, היום אין כבוד. לא, אנשים לא מתביישים. הרבה מהדברים שכתבו בגמרא לפני 2000 שנה, אם היו כותבים את הגמרא היום, לא היו כותבים את זה. למשל, כתוב, בנות ישראל, כולם צנועות.
כתוב בגמרא שלא יעלה על הדעת שבת ישראל תלך לעשות כביסה ברשות הרבים, בנהר. שאיזה בת ישראל תסכים ללכת לעשות כביסה במקום שאנשים עוברים ברחוב? כביסה, ולא מדובר עכשיו שהיא לבושה בלי בגדים. היו מקוסות מכף רגל ועד ראש. אף על פי כן, הם לא הלכו אפילו למקום ההוא. לא הלכו לשם. רק בגלל שהסתכלו עליהם, הם המשכו תשומת לב. שומעים? הפרוצות של פעם היו מרימים את השמלה עד לברך. זה כבר הייתה פרוצה, גמרה את הקריירה. אז בדור כזה, כתבו בנות ישראל כשרות, כולם בתולות, כולם צדיקות, כולם לא נוגע בהם גבר עד החתונה. אם היום היו כותבים את הגמרה, היו יכולים לכתוב את זה לצערנו הרב? על מי היו באים לבלף? היו עושים מעצמם צחוק. אתה רואה שהמציאות השתנתה. בכל אופן, נתקדם הלאה. בפפירוס שמצאו, מצאו פפירוס איפובר זה נקרא, בחפירות ארכיאולוגיות, זה נמצא היום במוזיאון בהולנד, בליינדן, שם המצרי שנקרא איפובר, מתאר את המכות שקרו במצרים. ואחד הדברים שהוא כותב שם, שזה מאוד מאוד מעניין, הוא כותב שיש עמוד אש לפני אויבי הארץ. מי זה אויבי הארץ? הוא מצרי. מי זה האויבים שלהם? ישראל. עמוד אש הולך לפני אויבי הארץ, הוא כותב. זה הדבר הכי מרשים מכל הסיפור שם. הוא כותב שהמים דם, החיות מתות, הוא כותב את כל זה. אבל הדבר הכי מרשים שם, שהוא כותב שיש לך עמוד אש הולך לפניהם של אויבי הארץ. ובדיוק כאן כתוב, יש לך עמוד אש, עמוד ענן, שמראה להם את הדרך. טוב, נתקדם הלאה. המצרים נכנסים, המים בתוך הים הופכים לטיט. הבוץ, שבני ישראל עברו, לא היה עדיין בוץ. שהם באים, הכל נהיה בוץ תובעני. הגלגלים של הסוסים נתקעו, והים נסגר עליהם, סוס ורוחבו רמה וים. איך לוקחים, אדם זורקים אותו על הרצפה? ככה זה הכל, הם נמשכו כלפי מטה, וטונות של מים נסגרו עליהם. אחר כך הגופות שלהם יצאו, כדי שבני ישראל יראו שכולם מתים, א', שיקחו את כל התכשיטים, שהיה על הסוסים ועל החיילים, וב', כדי שלא יחשבו שהם עדיין חיים, רק הם באים מסביב, כן? כולם ראו אותם שוכבים בגרים, שלא יהיה שום ספק. נו, בסדר. אחר כך ממשיכים להתקדם, לומדים מהפרשה עוד דבר מאוד מאוד חשוב. היום, באבונותינו הרבים, נהיה כבר מודה לעשות חתונות ומסיבות מעורבות, גברים ונשים, כיוון שכבר אין צניעות. ואנשים, כבר קשה היום אפילו לבוא אליהם בתלונות, זאת אומרת, הם גדלו לכזו מציאות, שהיא כבר מגיל אפס, כבר ערומה כל הזמן. מאה שהיא ילדה בת שלוש, אמא שלה מלבישה אותה עם איזה גופייה, ואיזה, אני יודע מה, איזה מיני, ובגד ים, והיא מסתובבת ככה ברחוב, והם עולים מהים לאוטו, ומסתובבים ברחוב עם בגד ים. איפה היה לפני 50 שנה, 60 שנה, אישה תלבש בגד ים ברחוב, ליד אנשים? איפה היה כזה דבר? מי ייז? היום הם כבר גודלים לתוך זה. לך עכשיו תסביר לי, ילדה בת 18, אסור להתלבש ככה. כל החיים שלה מגיל אפס מלבישים אותה ככה. היא כבר לא יכולה לחשוב אפילו שמה שאני עושה לא בסדר. בכל אופן, התורה היא אותה תורה והיא אף פעם לא משתנה. האמת של הקדוש ברוך הוא זה אותה אמת, זה שאנשים התקלקלו, זה שהדור התקלקל, זה שהרמה ירדה, אבל האמת נשארה אותה אמת. את האמת לא משנים לפי הלוזריות של האנשים, כן? בגלל, זה, למה הדבר דומה? תחשוב שעכשיו יש לך, אני יודע, בחינה במתמטיקה, בחינת בגרות. בארץ, כיוון שרואים שהרמה של התלמידים כל כך מדרדרת, שהם כבר לא מבינים כלום, לוח הכפל הם בקושי יודעים. מה תיתן להם בחינת בגרות שלפני 20 שנה? כולם ייקשלו, אז מה עושים? כל שנתיים שלוש מורידים את הרמה של הבחינות. אין ברירה, לכן ישראל פעם היו בין השלוש מדינות הכי חזקות בעולם, היה ישראל, רוסיה ועוד איזה מדינה, יפן אני חושב, במתמטיקה, היום ישראל הם קרובים לסוף. הרמה שלנו במתמטיקה מהגרועות ביותר בעולם. במדינות ערב כבר יש יותר רמה של מתמטיקה מישראל. זה פלא פלאים. שימו לב, ככל שיש יותר מודרניזציה, ככה הרמה של התלמידים, היית חושב שהיא הולכת יותר, היא יורדת. יותר טלוויזיות ומחשבים ומחשב כיס. אף אחד לא מפעיל את המוח. האדם הרגיל,
היום בעולם מפעיל רק 2% מהמוח. והתרגלו לחיות עם הנתון הזה, 2% מהמוח. מה עם ה-98% האחרים? סתם הקדוש ברוך הוא עשה את זה? אלא רואים מכאן שהפוטנציאל האמיתי של האדם לנצל את כל המוח שלו. את כל המוח שלו. רק כיוון שהאדם הוא חי בכאלה חיים של חושך, חושך גמור, מהיום שהוא נולד עד היום שהוא מת. כמה אנשים מעמיקים בתכלית החיים? כמה אנשים עושים חשבון נפש, כדאי, לא כדאי, משתלם, אני מרוויח, אני מפסיד, מבחינה רוחנית. מבחינה גשמית, כולם חכמים, כסף, השקעות, כן. אבל מבחינת תכלית החיים, כמה אנשים בכלל חושבים מה אני עושה פה? עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. כמה? בודדים. כתוב בודדים מבני עלייה, בודדים. אז אנחנו רואים בדורות הקודמים, תסתכל בדור של רמב״ם, רשי. אז היו לך אפילו גויים, היה לך גויים שם בדורות ההם, גלילאו וכאלו, שהיו אנשים, שאנשי ספר, הם ישבו ולמדו וחישבו מתמטיקה, גיאומטריה, הנדסה, כל מיני עניינים. תסתכל בספרים שלהם איזה סרטוטים, יחס להיום זה רמה אדירה, לפני 500-600 שנה. אבל היום, החוכמה שיש לנו זה יותר בגלל הטכנולוגיה. שהמחשבים עושים הכל ומוצאים ומגלים ומדידות, אבל פעם אנשים היו אנשי ראש, הכל היום חשבים בראש. תראה עובדה גם, שאתה קורא למשל בגמרא, שהתוספות, שהם הנכדים של רשי, הם כותבים הערות על הגמרא, אתה רואה מההערות שלהם שהם ידעו את כל התלמוד בעל פה. הכל. וגם לא ייתכן אחרת. אי אפשר היה להיות פרשן של התלמוד, אם לא ידעת את כל התלמוד בעל פה. ואין היום אף אדם בעולם שיודע את כל התלמוד בעל פה. ויש אנשים כמו גדולי ישראל, הרב אלישיב, הרב קנייבסקי, הרב עובדיה יוסף, שהם יודעים את התלמוד יפה מאוד, אבל לא בעל פה. לא יכולים לדקלם לך מהמילה הראשונה עד למילה האחרונה, הכל בעל פה. אבל לפני 800 שנה היה מאות כאלה בעולם, שיכלו להגיד לך את כל התלמוד בעל פה. לא צריך ללכת כל כך רחוק. לפני 200 שנה הגאון מבילנה כתב את כל התורה ברוורס, משמאל לימין. 304,805 אותיות. אז מה אתה עוד רוצה? זה סך הכל 8 דורות. 200 שנה, הגאון מווילנה. הגאון מווילנה בא אליו איזה פרופסור שהיה חי באיטליה, בפדובה, באוניברסיטה של פדובה, הייתה אוניברסיטה מאוד יוקרתית, להבדיל כמו הרוורד של היום, כן? שם באו כל עמי ועמי ללמוד שם באוניברסיטה. שם גם היה הרמח"ל באותו עיר בפדובה. אז הפרופסור היהודי הזה, שהיה כבר מתבולל כזה, כבר בתחילת ההתבוללות של ההשכלה, שמע כולם אומרים, הגאון, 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 הגאון מווילנה, הגאון, הגאון, הגאון. אז יום אחד הוא רצה לראות מי זה הגאון הזה שמדברים עליו כל כך. הוא הגיע לווילנה ואמרו לו, הרב לא מקבל, אין לו קבלת קהל. אז הוא המציא איזה סיפור שבאיטליה רוצים עכשיו לגרש את כל היהודים, והם שואלים 70 שאלות, והיהודים חייבים לענות על השאלות האלה, איזה פיקוח נפש, הערים על השומר. אז הוא נכנס לגאון מווילנה, בא לו עם רשימה של 70 שאלות הכי קשות בפילוסופיה. פילוסופיה יהודית, על העולם, על החיים, על הבחירה, על החיים אחר המוות, כל השאלות המפורסמות שכולם שואלים, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, אם הקדוש ברוך הוא יודע את האמת, את העתיד, אז איך יש בחירה? כן, איך זה עובד, אם אני בחרתי להרוג ולשני לא מגיע למות, איך זה עובד, מה יתקיים, הרבה שאלות עמוקות. הוא בא לגאון מווילנה, אז הגאון מווילנה רואה שיש לו מגילה של שאלות. והוא ככה בספרים שלו ככה, אז היו לומדים עם מנורת נפט, כן? לומדים ככה, הוא אומר לו, בסדר, תקרא את השאלות. אז הוא קורא איזה 2-3 שאלות. אז הוא מסמן לו, תמשיך, תמשיך. בכלל הוא לומד, הוא אומר, מה תראה, הוא מזלזל בי. אני בא לו עם פיקוח נפש, הוא נושא לי עם היד ככה, תמשיך. אז הוא אמר, כנראה הוא רוצה לשמוע את כל ה-70 שאלות. הוא רוצה את כל ה-70 שאלות לשמוע ולראות באיזה נושאים הוא מדבר. אחרי זה כנראה נעבור שאלה-שאלה. אז הוא קורא מהר את כל השאלות. אחרי שהוא סיים את ה-70 שאלות, הוא אומר לו, הגאון מווילנה, סיימת? הוא אומר, כן. הוא אומר, טוב, אתה מוכן? אומר כן. התשובה לשאלה 1, 3, 7, 19, 29,
45, זה הנביא ירמיה, פרק חפתת, פסוק, מפסוק ב' עד פסוק ת'. פרק זה, מפסוק זה עד פסוק זה. בגמרא, בקידושין, עמוד כך וכך. גמרא ביבמות, עמוד כך וכך. זה התשובה על העשר שאלות האלה. השאלה, על שאלה 3, 4, 17, 49, הכל בעל פה. הוא ישר עמום, ככה. אז הוא כותב, אותו חילוני, מראשי החילונים בהיסטוריה, לא? צריכים להבין, זה, אז זה היה, היית הופך את כל העולם למצוא חילוני, זה היה דבר נדיר ביותר. הוא כותב, היום הבנתי מה זה גאון אמיתי. שומעים? ואז אני אומר לכם, תאמינו לי שהפרופסורים של אז היו אנשי ספר בצורה, במדרגה גבוהה מאוד. שהוא ראה מה זה, הגאון מבילנה, הוא השתגע. עכשיו תראו לכם, הגאון מבילנה, הוא כבר השתמש באחוזים גבוהים מאוד מהמוח שלו, אני לא יודע, אולי 30%, אולי 70%, אני לא יודע. אבל רואים איזה יכולות היה לו, שאין אף בן אדם בעולם היום. אבל דרך אגב, אני ראיתי דבר ש, איך אומרים, לא נותן לי מנוחה. ראיתי גם כן, שלחו לי אימייל מיוטיוב על איזה רוסי אחד, יש כמה כאלה בעולם, יש גרמני אחד כזה, יש רוסי אחד כזה. שאתה שואל אותם כל שאלה שאתה רוצה במתמטיקה, כל שאלה שאתה רוצה, הם תוך פחות משתי שניות עונים את התשובה. אתה יכול לשאול אותם, 14,757 כפול 13,204. שאלה כזאת, אתה שואל אותה. כמה, אדם נורמלי, כמה זמן ייקח לו לענות על כזה שאלה? 10 דקות, לא? 12 שנה. יש כאלה, 18 שנות לימוד, לא יגמרו לענות על כזו שאלה. הוא תוך שני שניות, שתי שניות הוא עונה. עונה 15, 20 ספרות. לא יאומן, ואתה רואה העיניים שלו זזות? לא יאומן, כי סופר. זה גלגולים של אנשים, מי יודע, מלפני כמה מאות שנים או אלפי שנים. דברים מדהימים. זה לא דבר שאפשר להגיע אליו בבית ספר, כן? מלימוד של בית ספר. זה מאוד מעניין. בכל אופן רואים שכשהאדם משתמש ביכולת של המוח שלו, קצת יותר, אחוז אחד יותר. על 2%, תראה איזה אנשים חכמים יש היום, לכאורה. תוסיף להם עוד אחוז, תראה כבר איזה ליגה אחרת. תוסיף להם עוד 10%. אני תמיד אומר, אם הרמב״ם היה הולך היום ברחוב, רק היה מדבר שעתיים שלוש, בכל מקום שילך, ייכנס לחנות, למקום, לבית כנסת, רק יראו מי זה, כל העולם יזדעזע. רק מלעמוד לידו, מאדם כזה, מי זה היה הרמב״ם. מובן על מה מדובר פה. בכל אופן, מהפרשה הזאת לומדים את ההפרדה בין גברים לנשים. נכון שלמדנו את זה קודם מפרשת נוח. שם כתוב שנוח ובניו, היה להם כניסה לחוד ויציאה לחוד, ואשתו של נוח והנשים של הבנים שלו גם כן היו לחוד. זאת אומרת, הם יצאו, נכנסו בכניסה אחת ויצאו מכניסה אחת. לא מאותה כניסה, לא התערבבו. משפחה! הפרידו ביניהם בגלל שסוף כל סוף. זה אשתו של אחי, זה אשתו של אחי, זה אשתו של אבא שלי, כן? בקיצור, היה הפרדה ביניהם. אבל כאן זה הרבה יותר ברור. כאן כתוב אז ישיר משה ובני ישראל, דרך אגב, הסיבה שיש כאן את הלשון אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת, אז ישיר, מה זה אז? הכוונה לעתיד לבוא, לעתיד לבוא. רש"י כותב וחז"ל אומרים, מכאן ראיה רמז לתחיית המתים. יש כמה מקומות בתורה שהתורה רומזת על תחיית המתים, שיחזור לחיים משה רבנו ואהרון ודוד המלך וכל הצדיקים יחזרו ויקומו בארץ לתחיית המתים. כתוב שיקוצו משנה של מאות או של אלפי שנים, אז יש בכלל כזו נבואה של חזון העצמות היבשות, שקוראים את זה, אני חושב, ביום כיפור. הנבואה הזאתי, אז זה כבר שבט אפרים שכבר הקמו פעם אחת לתחייה. הם יצאו ממצרים על דעת עצמם, כולם מתו במדבר, הם יצאו לפני משה ובני ישראל, כולם מתו במדבר, אבל אחר כך הקדוש ברוך הוא הביא לשם את הנביא יחזקאל, והנשמות נכנסו חזרה בשלדים שהיו שם, והם קמו לתחייה. זה כבר קרה פעם אחת עם אלפי גופות, אבל תחיית המתים שתבוא בזמן שמשיח כבר יבוא, זה כבר דבר שעוד אף אחד לא יכול לדמיין איזה דבר זה יהיה. בעולם בכולם. אז עכשיו, קודם כל, העולם לצערנו הרב אין לו יותר מדי צדיקים. כתוב שהגן עדן הוא קטן מאוד והגיהנום הוא ענק. עד כדי כך הגיהנום הוא ענק, שכתוב שמסביב לגיהנום יש נהרות של המון המון מים.
שואלים, מה צריך את זה שם? בגיהנום. מסביב לגיהנום יש נערות. אנשים עכשיו בתוך אושוויץ, מה עוזר להם שיש נערות מסביב? מה זה עוזר? אומרים חז"ל, והזוהר מסביר, שהנערות האלה לא היו שם במקור. זה נתהווה במשך הדורות מהדמעות של הרשעים. מרוב שבוכים בלי סוף שמה, מרוב צער, על מה יכלו להשיג ומה השיגו בפועל, נהיה שם הנערות של דמעות, עד כדי כך. לא, זעזע. בכל אופן, אז כאן כתוב שמשה, אז ישיר משה, גם כתוב שאז יקריב אהרון קורבנות, מדובר על ארץ ישראל, והרי אהרון לא נכנס לארץ ישראל. מכאן ראיה שאהרון יחזור לשרת בבית המקדש, למרות שהוא בפועל, הוא נפטר במדבר, הוא לא נכנס לארץ. אבל יש פסוק שאומר שאהרון ישרת, יקריב קורבנות בתוך בית המקדש, בתוך ישראל. והוא לא נכנס לארץ. מתי? בתחיית המתים. בית המקדש השלישי. יש סתירה למה שהקדוש ברוך הוא אמר. למה? שהם לא יכנסו לארץ, ימותו במדבר. לא, גמרנו, נגמר התיקון, נגמר הכל. בא משיח, מקימים את כל הצדיקים של כל הדורות, אין יותר ניסיונות, אין יותר ילודה, אין יצר הרע, אין עבודה, פרנסה, מחלות, אין שום דבר יותר. אין את כל מה שיהיה היום, אין כבר לידות מחדש, נשמות חדשות, נגמר. מי שזכה לקום קם, מי שלא נגמר הסיפור שלו, לעולם לא קם. כתוב אלה קמים לחיי עולם ואלה לדיראון, לדיראון עולם. כולם קמים לרגע. ואז אלה שרואים מה קורה עכשיו, חוזרים לתרדמתם, הפעם לנצח. אלה שהיו בעלי מום, קמים, רואים את המום שלהם. ועכשיו מתרפים, זאת אומרת, הם רואים מה היית. ועכשיו מתרפים, ואלה שאין להם שום מומים, הצדיקים, אלה שהיו צדיקים, קמים בתחיית המתים ונגמר. עכשיו תראו, משה שר עם הגברים, מה כתוב על מרים? ותען להם מרים, ותיקח מרים הנביאה, אחות אהרון, את התוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופות ובמחולות. ותען להם מרים, שירו להשם וכו'. זאת אומרת, משה במקום אחד עם הגברים, מרים במקום אחר עם הנשים. למה לא עשו מסיבה פרסית, בוכרית, סורית, אני יודע מה, אשכנזית, ריקודי סלו קצת, קברטים, למה? מה הבעיה? רבי, מה אתה כזה פנאט? אתה חושב השם אכפת לו עם קצת רוקדים, עם הדודה ועם הדודה שלי, ואני קצת רוקד איתה? די, אל תהיו כאלה פנאטים. חביבי, אני כתבתי את התורה, אני המצאתי את התורה, אני קבעתי את החוקים של צניעות. יש איזה רב שיכול להשפיע על חוקי הצניעות מדעתו? יש אחד שיכול להחמיר? יש אחד שיכול להקל? מי? מי הוא זה ואיזה הוא? שיכול עכשיו לומר, רבותה, אני מרשה לכם, יאללה, בסדר, זה דודים, בני דודים, חברים, שכנים, תרקדו. הרי מכל השכנים והבני דודים והדודים והחיות, מזה בא כל החורבן. אם אנשים היו רואים את הסטטיסטיקה של גילורי העריות בארץ, רק מהייאוש היו קופצים מהחלון. אם היו יודעים כמה ילדים אונסים את האחיות שלהם בארץ בשיטה כל יום, כמה אבות אונסים את הבנות שלהם בארץ, אנשים היו מקיים, לא יכולים לאכול מרוב צער. פה ושם שומעים בתקשורת. מה שמתגלה בתקשורת זה אפילו לא אחוז של אחוז ממה שיש בפועל. למה? כולם מחביאים את זה. איזה אחד הולך לתקשורת ומספר שאישה תספר שבעלה אנס את הבת שלה 20 שנה? איזה? זה אנשים, לצערנו הרב, חולים, פסיכופטים, אבל בעיקר, הסיבה לזה בעיקר זה מהתירנות, מזה שכבר אין שום צניעות, גברים, נשים, כולם ביחד, ואין שום ערך, אין שום קדושת הגוף. אין התנהגות נאותה, וזה מה שקורה, ומשלמים את המחירים לזה. ואז מזה גם יש לך 2 מיליון הפלות. זה לא צחוק. לכל עבירה יש תוצאה. מה התוצאה בינתיים בפועל? שרצחו 2 מיליון תינוקות מאז קום המדינה ועד היום. למה רצחו את התינוקות האלה? בגלל שהאישה לא תכננה הריון, זה לא נוח לה עכשיו. אז אתם יודעים, לתקן את הטעות הראשונה עושים טעות עוד יותר גדולה. עד עכשיו עשיתי עבירה של זנות. כן, קיימתי יחסים עם גבר שהוא לא בעלי, בניגוד להוראות הבורא, עבירה חמורה מאוד שהעונש עליה הוא קראת, כי כל אישה יש לה נידה, היא נידה עד שהיא לא מתחתנת וטובלת במקווה, כל יהודיה היא נידה, לכן ברגע שרווק ורווקה קיימו יחסים, זה קראת לנשמה שלו וקראת לנשמה שלה, ונחרטו הנפשות האלה מישראל, ככה כתוב.
הקדוש ברוך הוא אומר, בעולם הבא אני קורא את הנשמות האלה מהעם שלי לנצח נצחים, נגמר הסיפור על עבירות מין. ומי שיבדוק על שבעה מדורי גיהנום, יראה שהמדור השישי, שזה אחד לפני החמור מכולם, שביעי זה התחתון והחמור מכולם, שישי זה אחד מעליו, שישי זה כל העבירות מין. זאת אומרת, זה יותר חמור מחמישה מדורים. יש רק מדור אחד שהוא יותר חמור מעבירות מין, שזה מדור ששם נשפטים אלה שעושים חילול השם, שמבזים את שם שמיים ברבים, גונבים, שמים אותם בעיתון, בטלוויזיה, יהודים שעשו בושות, שעשו דברים בעולם, זה נקרא חילול השם. אלה שמחללים שבת, שזה שבירת הבסיס של כל היהדות, חילולתי ביני וביניכם, וגברים שמוצאים זרע לבטלה במזיד, לא בשוגג. אם אדם נכשל, יצא לו בלי כוונה, בחלום, וזה, זה מדור שלישי. שזה פחות חמור, למרות שזה חמור מאוד, כי התיקון של הברית הוא קשה מאוד, זה לא פשוט. כי זרע, יש בו מיליוני נשמות. יש בו זרעונים, כל זרעון יש לו שם. יצחק, אברהם, ראובן, אשר, כל אחד מהם זה פוטנציאל של נשמה לרדת לעולם. לכן כתוב שבארץ, בכלל, בירושלים, לא נותנים לבנים של הנפטר להיכנס לבית הקברות. יש עכשיו נפטר, יש כמה דברים שמקפידים עליהם. רק לבנות. כן, מה מקפידים? מקפידים מאוד שאיך שנפטרים מיד קוברים, אפילו אחד בלילה. לוויות יש בארץ אמצע הלילה. אם מישהו נפטר, כן, ישר קוברים אותו, משתדלים כמה שיותר מהר, למה כמה שמשאים את הגופה יותר, זה יותר סבל לנפטר. מותר להשעות את הגופה לכבודו של הנפטר. זאת אומרת, אם כל הבנים שלו בחוץ לארץ, אף אחד לא ישתתף בלוויה, בנים, בנות, אז משאים אותו עוד יום לכבודו. אף על פי שיש לו מזה סבל, יהיה לו יותר סבל אם אף אחד לא יבוא להיפרד ממנו, כי הנפטר, הנשמה שלו היא מעל הגוף, הוא רואה את כל מה שקורה בלוויה. קברו אותו ככה כמו גלמוד, זה בשבילו ביזיון גדול. לכן, קוברים כמה שיותר מהר, זה א', ודבר שני, לא מניחים לגברים להיכנס לבית הקברות. למה? כיוון שאפילו אדם צדיק, פה ושם יצא לו זרע לבטלה בחייו, ועל כל זרע לבטלה כבר אמרתי שזה מיליוני נשמות בפוטנציאל, וכיוון שלא באו נשמות, כי הזרע התבזבז, אז עכשיו במקום זה נוצרים מלאכי חבלה אכזריים שאין דוגמתם, ככה כתוב בזוהר. והמלאכי חבלה האלה באים ומחכים בזמן הלוויה של אותו נפטר, וכשהם רואים שיש לו בנים, הם יוצאים מדעתם. למה? הרי איך הם נוצרו? הם נוצרו מהזרע של אותו נפטר. ואיך הבנים האלה נוצרו? מאותו זרע. זאת אומרת, אתם זכיתם לבוא לעולם הזה לתיקון, ואנחנו נוצרנו בצד השלילי. אני לא רוצה עכשיו להיכנס אתכם יותר מדי לענייני קבלה. זה דברים מאוד עמוקים. דרך אגב, בתפילת 18 שמתפללים, אומרים, ברוך אתה השם מקבץ נדחי עמו ישראל, חוץ מזה שבפשט מדובר שהיהודים מפוזרים בכל העולם ונזכה להתקבץ חזרה לארץ הקודש ולבנות את בית המקדש ולביאת משיח ותחיית המתים, זה הפשט. אבל בברכות האלה יש גם סוד לפי הקבלה, לפי הסוד, תורת הסוד, ושם מקבץ נדחי עמו ישראל זה ח' ב' ו'. תסתכלו בסידורים שמדגישים את האותיות האלה. זה שם של מלאך שבעניינים האלה של זרע לבטלה. וזה... שאדם מתפלל בתוך הזה, לפי הסידורים של המקובלים, יש שם תוספות, שאדם מתפלל על כל הזרע שיצא ממנו, שהוא בצד של הקליפה, שיוציא אותה מהקליפה של התרומה, ויכניס את זה לצד של התארה, של הקדושה, כן? שזה דבר עמוק מאוד, העניינים האלה. בכל מקרה רואים, שכיוון שהמלאכים האלה מאוד כועסים, כשהם רואים שיש לו בנים, אז עדיף לא להכניס את הבנים לבית הקברות שם. למה? חס וחלילה יכול לקרוא להם אסונות. אחרי שהם נכנסים לבית כברות, אומרים להם עד פתח בית הכברות. זה דבר לא פשוט, כן? מי שלא יודע, הוא ניזוק, הוא אפילו לא מבין למה. מי מאלה שניזוקים, הוא יודע שהוא ניזוק בגלל שהוא היה בלוויה של אבא שלו לפני שבועיים, הוא לא יודע. אבל אנחנו, לפי מה שכתוב בספרים, יודעים שזהו, זה מה שקיבלנו בהר סיני וככה זה עובד. בכל מקרה, אז אנחנו רואים שיש הפרדה גמורה בין משה והגברים לבין אחותו מרים הנביאה, שכבר איך שנולד משה כבר התנבאה שמשה עתיד לגדולה וכו'. בקיצור, התורה מראה לך מפורש שיש הפרדה מוחלטת, אין שום פשרות בנושא.
אחר כך התורה ממשיכה, נגמר אמן, זהו, אנחנו עכשיו מדברים על חודש אחרי יציאת מצרים, יציאת מצרים ת' ו' בניסן, שזה ערב ליל הסדר, כן? אנחנו בי"ד בניסן מכינים את קורבן הפסח ביום, מנקים את החמץ, גומרים את החמץ בבוקר, גומרים עם הכל, מבארים את החמץ, מכינים את הקורבן, כבר הכינו אותו אז ארבעה ימים לפני, כל מצרים ראו שקשרו את הכבשים למיטות, וראו שהולכים לשחוט את האלוהים שלהם, זה היה האלוהים שלהם, זה כל העניין הזה של פסח מצרים. וגם כל מי שרצה להשתתף בקורבן הפסח, הם כבר צריכים להירשם מראש. נגיד שיש איזה יצחק אחד, שהוא עכשיו שוחט כבש, כל השכנים, הדודים, כל שגרים בסביבה, הם נראש מונים אותם, למנויו. זה מה שאומרים בקורבנות בבוקר, ואינו נאכל אלא למנויו. לא כל אחד יכול לבוא ולהיכנס לאכול. אתה מנוי פה? יש לך VIP? בכבש שלי אתה יכול לאכול. אם לא, אתה צריך להכין לעצמך כבר איפה אני, עם מי אני מנוי, כן? ומה שנשאר לבוקר, אסור להשאיר, צריך לשרוף את זה. מה שנשאר, נאמר שהיה כבש גדול, והיה שם נאמר איזה 20 איש, אז לא יכלו לגמור את זה. האוכלים, נשאר איזה רבע כבש, שורפים את כל מה שנשאר, לא משאירים. אל תשים בפריזר לחג הבא, כן? גומרים, משמידים את זה. ככה זה היה. בכל אופן, אנחנו רואים עכשיו, חודש אחרי נגמר המן. 61 סעודות עדיין נשאר להם. מפטירת משה, שזה היה זין באדר, כן? משה נולד בזין באדר, נפטר גם בזין באדר. מפטירת משה, היה, נשאר להם עדיין מן ל-61 סעודות. רש"י כאן עושה את החשבון שלפי 2 ליום, ועוד הבוקר של אותו יום זה 60, שזה 30 יום, ועוד הבוקר זה 61 סעודות. נגמר להם, כן? אומר כינה, אני קורא לכם מילה במילה מה רש"י כותב. ב-15 יום, זה כתוב לנו פה בפסוק, וייסעו מאלים ויבואו כל עדת בני ישראל אל מדבר סין, אשר בין אלים ובין סיני ב-15 יום לחודש השני. ניסן זה החודש הראשון, אייר, חודש השני, 15 באייר, נגמר הכל. ואז, מה כתוב? נתפרש יום זה של חניה. מה פתאום עכשיו התורה נותנת לנו תאריך מתי חנו? הרי היו הרבה חניות והתורה לא כותבת תאריך, אלא לפי שביום זה קלטה חררה. חררה זה אמן, חררה זה עוגות. יש גמרא, כלב שאכל את החררה, חררה עמדה על גחלים, והגחלים האלה היו, אתם יודעים מה זה גחלים שנדבקו בעוגה, אז הם עדיין לא עטות. עכשיו הכלב הרים את זה, הלך, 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 הלך עם זה איזה 50-60 צעדים, בא לגדיש, יש ערימה של חיטה שם וזה, עכשיו אז התחיל להסתרף לו נאמר הפה מהגחלים, אז הוא הניח את זה וזה שרף את כל הגדיש, והאש הלכה ושרפה. עכשיו מה הדין הזה של בעל הבית של הכלב? שהכלב הלך ואכל את החררה, מה הוא אחראי, כן? מה הפיצויים שהוא צריך לשלם? זה הדין שם. אז חררה זה מין עוגה שעשו מהמן הזה, כן? אז רש"י כותב, זה היום, הלחם שהוציאו ממצרים הספיק להם, הבצק הזה שיצאו בחיפזון, הבצק הזה, הספיקו לעשות ממנו סעודות ל-61 יום. יום שקלטה החררה שהוציאו ממצרים, זאת אומרת 30 יום אחרי, והוצרכו למן. מעכשיו כבר צריך נס. עד עכשיו היה לחם שהוצאנו את החררות האלה. שאכלו משערי הבצק ומשערי המצה 61 סעודות שירד להם מן בט"ו באייר. זאת אומרת, תזכרו, המן מתי התחיל לרדת? חודש אחרי יציאת מצרים. וירד כל ה-40 שנה, כן? מתי הפסיק המן? 40 שנה אחרי, ביום פטירת משה, שזה, כמו שאמרתי, זין באדר. זאת אומרת, 40 שנה פחות חודש ושבוע, כן? כי אנחנו אמרנו שזה התחיל, תוריד מאייר את ניסן ואת אדר, חודשיים בערך, כמעט חודשיים לפני הפסיק, כן? וירד להם מן בט"ו באייר, ויום א' בשבת היה, זה היה יום ראשון בשבוע, כן? כל פעם שכתוב היום יום שלישי בשבת, כוונה שבת זה שבוע, כן? אז עכשיו, מתן תורה איזה יום היה? יום שבת. חג שבועות, האורגינל, מתן תורה, בזמן שקיבלנו תורה לפני 3,320 שנה, זה היה ביום שבת. ומאז, תעשה את כל החשבון של ה-61 האלה סעודות, מתי זה נופל? יום א' בשבת היה, כמו שהגמרא במסכת שבת מפרשת. בקיצור, התחילו להתלונן, התחילו הפגנות עכשיו.
תאר לך עם של מיליונים ועוד מלא גויים, ערב רב. תראינים לצעוק למשה, מה הוצאתם אותנו למות? מה נאכל? מה נשתה? והיצק אל השם. יש פה דבר מאוד מעניין. תראו, צריכים להסתכל בתורה לעומק, לא לקרוא את זה בצורה שטחית. ויורהו השם עץ. מה זה שייך עכשיו? משה אומר לו, יש פה מים מלוכלכים, מים מרים, מים מלאים בחול ועלים ולכלוך. אי אפשר לשתות מהמים האלה, אנשים יקבלו הרעלה. כן? אז מה, אז הם צועקים עכשיו, מה הוצאת אותנו למות? אז קודם כל, הבעיה שאין להם אמונה. אחרי כל מה שראיתם, אתם עוד פוחדים למות? של מה הוצאתי אתכם עד לכאן? של להרוג אתכם? היה צריך להיות להם קצת רמה של אמונה. אין להם אמונה, אין קטני אמונה. אבל תראה מה התגובה של השם. מה השם עושה? ויורר השם עץ. וישלך אל המים, וימתקו המים. למה צריך היה עץ עכשיו? השם היה אומר לו, הנה יש המים, תגיד להם שמעכשיו הם יכולים לשתות. עושה ככה, והמים נהיים מתוקים ונקיים. מה עכשיו עץ? אנחנו רואים יסוד מאוד מאוד מעניין. כל החיים בעולם הזה, אם אתה לא עושה פעולה, לא נגעת בתכלית שלך. צריך לעשות פעולות. אתה רוצה ברכה, אתה צריך לעשות פעולה. צריך השתדלות. מה ההשתדלות? קח עץ, אין עכשיו כלום, יש שם עץ. קח את העץ, זרוק אותו למים. זה דבר מאוד מעניין. אותו דבר, משה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך תספור את בני ישראל. אז כתוב שמשה מגיע לאוהל, הוא עומד להיכנס, הוא שומע, 17 נפשות יש באוהל הזה. טוב, הוא רושם, הולך לאוהל הבא, 13 נפשות. רושם, הולך לאוהל הבא, 5 נפשות. הולך, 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 מגיע, אז שואלים, אז בשביל מה השם יטריח אותו? השם אומר לו, לך תספור את כל בני ישראל, אז הוא עובר אוהל, אוהל. כן, בשורות, הם מסודרים. עובר מפה, רושם 17, אוהל 30, 5, 10, עושה, רושם את כולם. אז עכשיו, אם כבר הקדוש ברוך הוא הביא אותו עד לשם, חסך לו זמן שלא ייכנס, יחפש כמה ילדים יש שם, כן, יתחיל לעמוד, זה הרבה עבודה, לא? הוא רק עומד ליד האוהל, אומרים לו כמה, אז למה לא אמר לו כבר כמה? תגיד לו כבר הכל, יש כך וכך מיליונים, וכך וכך אלפים, ונגמר, מה אתה? העולם הזה זה עולם העשייה, לא יעזור כלום. אין פה מקום לעצלנים, צריך לעבוד, חביבי, אדם לעמל יולד. כל דבר פה זה עם פעולה. אתה רוצה מים מתוקים, כך תרים עץ כבד, זרוק אותו לתוך המים, המים יהיו מתוקים. טוב, מה ההמשך? פה מתחיל להיות מעניין. שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. איזה חוק ומשפט? לא לשכוח, זה לפני מתן תורה עדיין. עוד לא ניתנה התורה. פה קיבלו את שבת ופרה אדומה. חוקים של פרה אדומה כבר הסבירו להם אז, והכנה לשבת. ויאמר, אם שמוע תשמע לכל השם אלוקיך, והישר בעיניו תעשה. לא הישר בעיניך. רוב הדתיים בעולם עושים היום מה שטוב להם, לא מה שהשם רוצה. חיים בבלוף, הכל חיצוני. אולי הם לא יודעים. אולי לא יודעים. זה שלא יודעים, מפה מתחילה הבעיה, למה לא באים ללמוד? אין עם הארץ חסיד, אין בור ירא חטא, ואין עם הארץ חסיד. מובטח. מי שבור, הוא לא יכול בחיים להיות צדיק. ומי שעם הארץ, איך הוא יהיה חסיד? אין בור ירא חטא. אין, אדם שהוא לא מלומד בתורה וביהדות, לעולם לא יכול להיות לו יראת שמיים. אין כזה מציאות. זה לא איזה דבר שעושים הוקוס פוקוס, באים לאיזה בבא, נותנים לו $100, ועושה לך מהיום ועלה תהיה ירא שמיים. זה לא עובד, סבא שלי רב. אתה יודע מי היה אבא של עשיו? יצחק אבינו. אבל עשיו לא היה לו יראת שמיים. לא היה לו יראת שמיים, מה אתה יכול לעשות? לא עזר לו שהיה לו אבא יצחק, אחד משלושת האבות הקדושים. חסר, דוד המלך, מי היה הבן שלו? אבשלום. רוצח, רץ, רודף אחרי אבא שלו, אבא שלו מתחבא במערות. בן שלו רוצה להרוג את אבא שלו, לקחת לו את הנשים. יכול להיות יותר מפושטק מזה, תאר לך היום, היה לך גדול הדור שהיה לו כזה בן. לא היו מפסיקים לרמוס את הדת ברוב חוצות, לא שלא עושים את זה. בכלל, תראה, גדול הדור, תראה מה הבן שלו עושה לו. זרק אותו מהבית, לקח לו את הקרדיט קארס, אנס לו את הנשים, מה? הדתיים היו כופרים. ובסוף כמה הוא בחר עליו? כן, אז אתה רואה מכאן, מה אתה רואה מפה? זה, הישר בעיניו תעשה. זה צריך לשים תמיד את הדגש על זה. רוב האנשים עושים מה שישר בעיניהם. חתונה,
מה יגידו הדודים, מה יגיד הסבא, מה יגיד, תגיד הסבתא, מה יגידו ההורים של הקלה, את מי זה מעניין בכלל? רוצים, טוב להם, תבואו. לא רוצים, נחגוג 20 איש. העיקר שהשם שמח. מה כל השאר? זה אבל הבלים, מה? מה אכפת לי מהשאר? השם שמח, זהו זה. השאר, מה שיהיה טוב, מה שלא, לא. מה אני יכול לעשות? מה עדיף לרצות את כולם? והקדוש ברוך הוא יתאכזב ממך? והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו. עוד גם על זה צריך לשים דגש. לא רק חלק. הכל, כל חוקיו. מה התוצאה של זה? כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך. מי הרופא האמיתי? קדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא. היה זה אחד עני בירושלים, שיש לו מחלה, אין, יש אולי אחד או שניים מומחים בעולם שיכולים לטפל במחלה הזאת. ו... הוא להביא את המומחה הזה לארץ, צריך עשרות אלפי דולרים, כרטיס טיסה, והוא מביא איתו אחיות וציוד, סיפור מהפטרה. טוב, מה יעשו? הוא התחיל להתפלל להשם, אומרים לו, מה עכשיו יעזור, תתפלל? אין, זה לנצל מזה צריך מומחה, ניתוח מאוד מאוד מסובך. מה עשה? מרוב שהוא התפלל, בן של איזה עשיר אחד מהעיר מירושלים, קיבל את אותה מחלה, זו מחלה נדירה בכל העולם, פתאום שניים בירושלים יש. אני מדבר איתכם לפני בערך 40-50 שנה הסיפור הזה, בתקופת קום המדינה. יש עכשיו שניים בירושלים, עכשיו העשיר הוא יכול להרשות לעצמו להביא את המנתח. כיוון שהעשיר כבר שילם והביאו את המנתח עד לארץ, נו אז המנתח פה הוא לא יעשה גם את הניתוח השני, אז העני זכה מההפקר, העני ניצל והבן של העשיר מת. ככה היה המעשה. למה? כנראה אבא של העשיר לא התפלל, שמח על הדולרים שלו. אבל ההוא, המסכן העני, בחל להשם, והשם אמר, אתה יודע מה? ההוא מסכן נגזר עליו מיטה, אז הוא הביא לבן שלו את אותה מחלה. כל זה היה בשביל להציל את ההוא. למען יראו ויראו. סיפרתי לכם בדרשה של יום חמישי, סיפרתי לכם סיפור, שזה, איך אומרים, צריך להזדעזע כדי להתעלם מכזה סיפור, זה על אחד שהיה בארץ, משפחה שהיו לה חמישה ילדים. חמש תינוקות, חמישה תינוקות, כל אחד שנולד אחרי יומיים שלושה מת. איזה נורא והיום. תאר לך זוג מסכן, מתחתני, נולד להם תינוק אחרי שנה מת. עובר שנה, שנתיים, עוד אחד מת. עוד אחד מת, עוד אחד מת. חמישה מתו ככה. נורא זה. דרך אגב, הצדיק הכי גדול שהיה בעולם, תלמיד חכם הכי גדול, הכי גדול, מקובל הכי גדול, שנפטר בערך לפני 10 שנים, הרב בן ציון אבא שאול, ודאי מגדולי הספרדים בעולם, זה אין ספק, אשתו היה לה יותר מ10 מסקארג', 10 הפלות היה לה, טבעי, נכנסת להיריון, נופל התינוק. בסוף נולד לו בן אחד אליהו, זה הבן שלו. אחד, בן אחד, הרב אליהו אבא שאול, הוא ראש ישיבה בירושלים היום. זה האור לציון, כל הספרים שקוראים בבתי כנסת, אור לציון. יותר מ10, יש מחלוקת אם זה 11 או 12 או 13, כמות נוראית של הפלות, טבעי. נכנסת לרעיון, נופל הילד, נכנסת לרעיון, נופל הילד. בקיצור, המשפחה הזאת היא... זהו, אין להם תקנה, כל תינוק שנולד. יום אחד מגיע איזה מומחה עולמי לארץ, שהוא מומחה למחלות דם, ומיד סיפרו לו שיש את המשפחה הזאת, והמסכן הזה, האבא הזה, שמע שהרופא רוצה לבוא מרוב הסקרנות שלו, לראות איך זה יכול להיות, הוא לא שמע על כזו מחלה, שהילד נולד ומת. הוא רוצה לבוא ולבדוק את האבא ואת האימא, ואת ה-DNA שלהם, ואת הגנים שלהם, רוצה לבדוק מה הולך שם. בקיצור, מביאים אותו לשם, הוא מגיע, הוא בודק את הדם של האימא, בודק את הדם, לוקח את כל מה שצריך, עושה את כל הבדיקות, אומר אני עכשיו אחקור את זה ואני אחזור אליכם עם תשובה. הוא חוקר את העניין הזה כמה ימים, בסוף הוא אומר להם רבותיי, אני יודע
לדעתי, שאם פעם הבאה שהאישה נכנסת להיריון והתיילד תינוק, מה שצריכים לעשות ביום הראשון, שאיך שהתינוק נולד לפני שהוא ימות, להוציא לו את כל הדם מהגוף, ולהכניס לו דם של תורם, מישהו שיתרום דם, אותו סוג של דם, להחליף לו מיד את כל הדם בגוף. כל הדם בגוף. אז אמרו, בסדר, נחכה. עובר תקופה, היא נכנסה להיריון. בינתיים בדקו, עשו בדיקות, הסוג דם של התינוק, מחפשים תורם. בא איזה חרדי אחד, והוא החרדי הזה הסכים לתרום לו את הדם. איך שנולד התינוק, עשו שוב בדיקות להיות בטוחים, ראו שזה באמת מתאים הדם, מיד החליפו את הדם של התינוק בדם של החרדי הזה. מה שמעניין, 20 שנה אחר כך, 20 שנה אחר כך, הבת של החרדי הזה הולכת לשידוכים. מי מסדרים לשידוך? בחור. מי זה הבחור? מתברר. הילד, התינוק, שניצל בזכות הדם של אבא שלה. שומעים? אני נתתי ביום חמישי את השם, עכשיו זה נעלם לי, אני לא יודע איפה השם. היה כתוב בפנים. יצא מהמחברת. השם של החרדי הזה עם השם שלו, צדיק. אמרתי את השם, יש לי את השם, אני יודע, רק אני לא זוכר באיזה דף כתבתי. הנה, מצאתי. אז הוא אומר ככה, אומר, קוראים לו הרב פנחס ברנדווין, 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 זצ"ל. התינוק שקיבל את דמו לימים הפך לחתנו. נו, ויש כאלה אומרים אין עולה, אין השגחה. איפה השם? אין עין להם ולא יראו. איזה דבר מדהים. בקיצור, יש הרבה דוגמאות כאלה על כל עניינים של המחלות וזה. לפני שנסיים, אז הקדוש ברוך הוא אומר, כי אני השם רופאיך. דרך אגב, ראשי תיבות אייר, אני השם רופאיך, חודש אייר, יש סגולה כשיורדים גשמים, לשים איזה פיילה, שהגשם ימלא אותה, כן? ולשתות מהמים האלה. יש כאלה עומדים עם הפה פתוח, ונותנים לטיפות לרדת להם לתוך הפה, זה סגולה לרפואה. חודש אייר. בכלל, כל חודש אייר. אייר ראשי תיבות, אני השם רופאיך. סגולה. סגולה. טוב, לפני שנסיים, עוד דבר מאוד מעניין, הסוד של הפרנסה, הרי יודעים שקשה להשיג פרנסה, אפילו עשירים יש להם ניסיונות בפרנסה, זה לא פשוט. מה כתוב בתורה? כתוב, בפסוק ד' כתוב ככה, ויאמר השם אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, ויצא ולקטו דבר יום ביומו. כל יום ירד רק מה שצריכים לאותו יום, לא ירד לחסוך. אני לא חפץ בחסכונות, דן חסכן, קופות גמל, קופות זה, פנסיה, עובר ושב, לא יודע כל השמות האלה שיש להם. רק מה שצריך לאכול. איפה זה כתוב? דבר יום ביומו למען אנסנו, הילך בתורתי אם לא. מה כל הניסיון של הפרנסה, אדון גבריאל? למה לא קונים יעלומים כבר שבועיים, עד שכבר בא אחד מוציא את הנשמה, קונה ברבע מחיר? למה? מי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, תופס אותו קצר מכאן, לטובתו. מי שהשם עזב אותו וגורף מיליונים, אוי לא למסכן הזה. מי יעיר אותו? הכל זורם, מי יעיר אותו להיות צדיק? כמה עשירים בהיסטוריה זכו להיות צדיקים? כמה? אפשר לספור על יד או שניים כמה כאלה היו. רבי יהודה הנשיא, רבי טרפון ואולי עוד כמה. רובם ככולם של גדולי ישראל, או שהיו עניים מרודים, או שהיו ממוצע. מתפרנסים, איך אומרים? בקושי. מה כתוב כאן רשי? צורך אכילת יום ילקטו ביומו, ולא ילקטו היום לצורך מחר. מי שיש לו מה לאכול היום, ואומר מה נאכל מחר, הרי הוא מקטני אמונה, אומרים חז"ל. אין לו אמונה בהשם. אני מכיר חסיד אחד, שמחה קוראים לו, כל מה שנכנס לו ביד, ישר יוצא. כך אני מכיר אותו כבר קרוב ל-16-17 שנה. כל צ'ק שמגיע לו, כל מזומן, בכל מה שהוא עושה הוא מבשל, הוא היה לו חנות, קונה, מוכר, מה שלא עושה. נכנס,
מיד יוצא, מחלק לבת שלו, לחתן שלו, נותן, מי שצריך נותן, ככה וככה הוא חי. ואין לו מושג בביזנס, כולם באים לרמות אותו, מרוב שהוא תמים וצדיק כזה, הוא לא יודע, מכתימים אותו, רמים אותו מימין, משמאל, ואיך שהבן אדם הזה כל פעם לנגד עיניי, זכן לנצבות, הקדוש ברוך הוא מאזן ברגע האחרון את המצב כדי שהוא לא יתמוטט, מדהים, ממש מדהים. עכשיו תראו, יש שני סוגי אנשים ככה, קיבלו את הצ'ק שלהם מהעבודה, עכשיו עבדו כל השבוע, וישר עליך כסף. שני סוגי אנשים, אחד מהם זה אחד שיש לו אמונה חזקה מאוד בהשם, והוא פשוט לא דואג. אני עכשיו צריך לקנות אוכל לשבת, קונה. אני צריך לקנות לילדים גדים, קונה. מה אני צריך לשלם לישיבה לילד? יש לי עכשיו את הכסף, הנה כך. מה, אבל אתה צריך מחר כסף מאוכל. עד מחר, אתה יודע כמה דברים יכולים לקרוא בעולם, מה אני עכשיו יחשוב על מחר? תן ללכת לישון, לנוח. זה האדם במדרגה גדולה מאוד. אבל יש לך כאלה שעבדו כל השבוע, הרוויחו 400 דולר, בדרך הבית כבר בזבזו הכל בבר. אלה שוטים, אלה אמונה. בגלל זה הם אחר כך ברחוב. למה? הם עושים את זה מתאווה, רוצים לשתות, הולכים לבר, מאמרים, כל מיני סיפורים. בקיצור, אומרת התורה ככה, למען אנסינו הילך בתורתי, אם ישמרו מצוות התלויות בו. לא רק זה, גם שאני כבר נותן לך את הפרנסה, עכשיו אני נותן לך מן. יש בזה מצוות שתלויות בזה. דרך אגב, איזה ברכה עשו על מן? שקול. לא. מוציא לכם מן הארץ. מן השמיים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ברוך אתה, השם, אלוקינו מלך העולם, המוציא לכם מן השמיים. המוציא לכם מן השמיים. טוב. יש עכשיו דבר מאוד מעניין, ממש לפני סיום, בפסוק שמדבר, הרי אמרנו שהתורה אמרה שלא ישאירו למחר. אז הלכו אספו כל יום לקטומן. מי שהיה צדיק, היה יורד לו המן ליד האוהל שלו. זה מאוד מעניין, כי בדרך כלל הקדוש ברוך הוא לא מבייש אנשים. פרי דליברי עד הבית. מי שהיה סתם עמך, לא צדיק, לא רשע, או שהיה רשע, היה צריך ללכת ללקט. הוא היה הולך לעבוד, זה לא היה פשוט. ללכת, לאסוף אותו, היה קרח, היה שרבת קרח מלמטה, כן? טל כזה היה, והיה טל מלמעלה כדי להגן על זה שלא יתלכלך, אבל היו צריכים ללכת לעשות. מי שהיה צדיק מעל, כביכול ברמה של אמונה גדולה, היה יורד לו קרוב. זה לא דבר פשוט. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אמר לא להשאיר למחר. מה היו? היו כאלה שאמרו, עזוב, בוא נחסוך, מי יודע מה יהיה מחר. אולי יהיה עוד פעם ניסיונות, אולי עוד פעם לא יהיה כמה שעות שלא יהיה אוכל. למה שאנחנו נהיה בלחץ? האישה אומרת, תשים קצת לילדים, תדאג לעתיד שלנו, שים קצת בצד, בסדר. אלה ששמו בצד, היה להם זכות. אז היה דור, איך אומרים, דור דעה, היה להם זכות שהמן הזה ששמו בצד, התמלא בתולעים. זאת אומרת, אתה רואה נס מול העיניים. השם אמר לך, אל תחסוך, חסך. כל פעם שאתה חוסך, בא מס הכנסה, לוקחים לך את הכסף. פתח את החשבון, שמת 5,000 שח, רק למחרת בא הפקיד של המס, לקח לך את זה. עוד פעם פתרה, עוד פעם, עוד פעם בא, עוד פעם. כמה פעמים? אתה לא רואה את מיד השם? תראו דבר מעניין. כתוב, וירום תולעים. מה זה וירום? מלשון רימה ותולעה, כן? רימה זה תולעים. וירום תולעים ויבאש. זה אחד הפסוקים הכי פרובלמטיים בתורה. 2,000 שנה צווחו על זה, כל האפיקורסים, על הפסוק הזה. אמרו, הנה יש טעות בתורה. טעות בתורה, אתם תמיד אומרים, אין אף טעות בתורה. הנה מצאנו טעות אחת, מה היא? כתוב, וירום תולעים ויבאש. במציאות, מה קורה? שאלו כל הפילוסופים למיניהם. מה קורה קודם כל? קודם כל האוכל מסריח, אחרי שבא הסירחון, מתחילים התולעים. קודם כל היה צריך להיות כתוב, ויבאש, וירום תולעים. אבל מה כתוב בתורה? וירום תולעים ויבאש.
עד כדי כך הקושייה הזאת הייתה חזקה, שאפילו גדולי ישראל, ביניהם הרמב"ן ועוד כמה, פשוט גמגמו. היה קשה מאוד לתרץ את הקושייה הזאת. עד שהקדוש ברוך הוא ריחם עלינו, ושלח טלסקופ לדור. היום יש טלסקופים. מה מראה הטלסקופ? דבר מאוד מעניין. מה באמת קודם למה? האם קודם כל שהאוכל מתחיל להתקלקל, הוא כבר לא טרי, והוא מתחיל להסריח, מה קורה? קודם כל בא הסירחון ובמילא אחר כך באים התולעים, או שבאמת קודם כל באים התולעים והם גורמים לסירחון? התשובה היא, קודם כל באים התולעים, ורק אחר כך מתחיל הסירחון. רק מה הבעיה? שבעין בלתי מזוינת, אי אפשר לראות ביום יומיים הראשונים את התולעים, הם כל כך קטנים, הם מאית המילימטר, אי אפשר לראות את זה, אתה מסתכל על זה, אתה לא יכול לראות את זה. אבל בטלסקופ, כבר, איך שמתחיל, כבר רואים תולעים. אין לו שום ריח, ריח טרי לחלוטין. תסתכל על זה בטלסקופ היום, תעשה ניסיונות, תראה, יש כבר תולעים. כל כך קטנים, רק לא רואים אותם. אבל לאט לאט הם גדלים התולעים, ושמתחילים לראות אותם, יש כבר סירחון. אבל הם היו פה כבר כמה ימים, חביבי. התולעים כבר היו שם כל הזמן. היום יודעים שהתורה צדקה. כל עוד לא היה טלסקופ, היה נראה, יש טעות פה בתורה. באמת, קודם כל בא הסירחון, אחר כך התולעים, במציאות לא נכון. קודם כל באים התולעים, התורה כמובן צדקה, התורה היא אלוקית, אין בה טעויות. אז זה באמת מעניין מאוד. והקדוש ברוך הוא ציווה לשים מהמן הזה בצנצנת לזיכרון. בואו נראה. זה הדבר אשר ציווה השם, מלוא העומר ממנו למשמרת לדורותיכם, למען יראו את הלחם אשר אכלתי אתכם במדבר, והוציאי אתכם מארץ מצרים. שימו לכם כמות של עומר, כמות של המן הזה בצנצנת, שכל מי שיבוא בדורות הבאים, וישאל איפה אתה מאמין שהיה מן, מה אתה באמת מאמין כאלה ניסים, ירד לחם מהשמיים, שהנביא יוציא להם את הצנצנת ויראה להם את המן. ואיזה נביא באמת נצטרך לאותה צנצנת? בימי ירמיהו, כשהיה ירמיהו מוכיחם, למה אין אתם עוסקים בתורה? מה היו אומרים? מה שאומרים היום, הפלגמטים לא השתנו, תמיד יש להם את אותם קושיות. הם אומרים, נניח מלאכתנו ונעסוק בתורה? רבי, איך, מי יפתח את החנות? מי יביא פרנסה הביתה? מאיכן נתפרנס? הוציא להם הנביא צנצנת המן, צנצנת של המן, אמר להם, אתם ראו דבר השם. שימעו לא נאמר, לא כתוב שימעו, תמיד שהנביאים דיברו מה אמרו, שימעו דבר השם. מה השם אמר לי להגיד לכם? זה הפעם היחידה שהנביא הביא, איך אומרים, מצגת. מראה להם בעיניים, הנה, ראו. לא נאמר שימו, אלא ראו. בזה נתפרנסו אבותיכם. הרבה שליחים יש לו למקום להכין מזון ליראיו. כמה שאתה יותר ירא שמיים, הפרנסה שלך זורמת, אל תדאג. זה שאין הרבה, זה לטובתך, מה אתה דואג? אבל מה שאתה באמת צריך יגיע. לא לדאוג. אנשים אומרים, איך אני אחתן את הבנים? יש לי עכשיו כמה בנים, אני צריך לחתן אותה. איך אני חתן? מה, כל חתונה 50 אלף דולר, זה כפול 4 בנים, 200 אלף דולר, ואיפה אני אביא וזה, ולעזור להם לדירה? אדוני, מה אתה הבוס של העולם? הקדוש ברוך הוא רוצה שתחתן את הבן שלך, שיגיע השידוך, גם יגיע הכסף. איי, אולי לא יגיע 50 אלף דולר, אולי יגיע רק 5,000 דולר, בסדר. מה כל הגרנדיוזיות הזאת, חתונה כזאת וצלם כזה ופרחים ומביאים לימוזינה ושמים בלונים ופרחים. אתם יודעים מה שמעניין, שבארץ מתחתנים אז שמים פרחים במכוניות, פרחים ובלונים. מה משותף לפרח ולבלון? שניהם זה עורבא פרח. בהתחלה זה יפה, אחרי זה מה קורה? הפרח נובל והבלון יוצא ממנו מאף. פרח זה מלשון פורח, גם הבלון פורח. ביום הראשון חייכים למצלמות, צילומים, נשיקות, זה בא עם כל הזה שלה בחוץ, עומדת מול החופה, אין שום דין ושום דיין.
שישה חודשים אחר כך, תראה מה הולך כבר אצלם בבית. אין תורה, השם ירחם. אז הוא אומר, באמת הצנצנת הזאת, לא יודעים, יש שמועות שיש אותה עד היום. שמעתי פעם באחד הדרשות שהצנצנת הזאת גנוזה. יש מישהו שיש לו את הצנצנת הזאת שהיא עוברת מדור לדור, לא יודע. אני אומר שזה סתם סיפורי סבתא. אם היה, כבר היו עושים על זה סמינרים שלמים. כן, אם היה את הצנצנת הזאת, אפשר היה להביא אותה, להראות אותה לכל העם, זה היה מחזק הרבה אנשים. אולי יש סיבות שלא מראים את זה, אני לא יודע. איך אומרים, מה שלא ראינו בעינינו, אנחנו לא יכולים להישבע עליו, כן? אז עכשיו ככה, תראו. כמה היה הכמות של הצנצנת הזאת? עשירית האפה. אז המידות היו שונות מהיום. היום יש לך קילו, רבע קילו, פאונד, כל מיני מידות. אבל אז זה היה ככה. האפה, יש בה שלוש סעין. תזכרו, אפה, צנצנת, יש בה שלוש סעין. ובסעה יש שישה קבין. ובכל קו יש דלת לוגין. ובכל לוג יש שישה ביצים. אז בואו נעשה חשבון הפוך. שישה ביצים הם לוג. שומעים? ארבעה לוגים הם קו. אז כמה ביצים בינתיים יש? שש כפול ארבע, 24 ביצים זה קו אחד. ביצים, כמו של ביצים של תרנגולת, כן? 24 ביצים זה קו. שישה קווים זה שעה. שש כפול 24, כמה זה? 120 ועוד 24, 144. 144 ביצים בשעה. וכמה שעים יש באפה? 3. 144 כפול 3, כמה זה? 432 ביצים. זה היה הכמות של הצנצנת הזאת. ככה הצנצנת תפתח בתוכו 432 ביצים, נגיד שזה יהיה משהו בגודל כזה, כן? כן? משהו כזה בערך, זה היה הצנצנת. וכולם היו רואים את הצנצנת הזאת. והסיום של הפרשה, ויבוא עמלק. איפה בא עמלק? תמיד עמלק בא לקראת ישראל בדרך. תמיד. זה מין עם כזה שאוהב להתקיף בדרך. עמלק ביהדות מצטייר כסמל של השטן, של הסיטרא אחרא, של היצר הרע. דרך אגב, הדולר זה גימטריה עמלק. שזה העמלק של הדור הזה, שאנשים מכורים לתאוות ולכסף ולעולם החומר. אבל תראו דבר מעניין. כתוב, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. אומרת לנו הגמרא, למה רפידים שרפו ידיהם בתורה, שהתחילו להתרפות בעבודת התורה ובלימוד התורה, מיד בא עמלק. עומד משה, שומעים? על ההר, וחור, מי זה חור? זה בנה של מרים, זאת אומרת משה זה דוד שלו. מי היה הבעל של מרים? מרים הנביאה, אחות משה, מי היה בעלה? כלב. כלב, רק שני יהודים זכו להיכנס לארץ, יהושע בן נון וכלב. אפילו מרים אשתו לא זכתה להיכנס לארץ, היא נפטרה לפני. ותמות מרים, אחרי שהיא נפטרה, הבאר שהייתה באר שמספקת להם מים, התייבשה הבאר. אבל מי היה הבן שלה, של מרים הזה? חור. חור, בנה של מרים, ובעלה כלב. והם, ידי משה כבדים, אהרון וחור, אהרון הוא 3 שנים יותר מבוגר ממשה. הוא מחזיקים את הידיים של משה. כשהידיים של משה למעלה, ישראל מתגבר על עמלק. כשהידיים שלו התעייפו לפני שהם התחילו להחזיק את הידיים, איך שהידיים שלו ירדו, עמלק גובר. מה העניין פה? רואים כאן עניין סגולי, זה לא שייך עכשיו בגדר הטבע. חז"ל מסבירים, כשכל העם היו מסתכלים על ההר לראות, זה היה כבר אוטומטית מרימים את העיניים להשם, אלפי חיילים מרימים את הראש למעלה, נושאים עיניהם לקדוש ברוך הוא, מיד הכל היה מתהפך לתורת ישראל. אבל האמת יש כאן נס ברור. לא היו חסרים ניסים בדור הזה, זה עוד אחד מהם. מה הנס שהקדוש ברוך הוא מראה להם, חבותיי, עם כל הכבוד לצהל, עם כל הכבוד לצהל, צריכים חיילים. הנה, גם אז היה חיילים, וגם חיילים נהרגו בקרבות. וגם חיילים, אבל מה היה הסוד? שכולם הבינו, אדוני, נכון שצריך צבא, נכון שצריך להתאמן, הכל נכון. ונכון שהם חייבים לחיילים האלה הרבה הכרת הטוב, אבל דבר אחד מעל הכל, אם
מתכחשים לזה שכמעט הכל הקדוש ברוך הוא עושה עד לרגעים אלה בכל מלחמה ומלחמה, כולל ששת הימים וכיפור וכל המלחמות שהיו עכשיו עם כל הניסים שהיו במבצע האחרון הזה בעזה, שאי אפשר עד עכשיו להבין איך יכול להיות מבצע כזה שלם, הערבים לא הצליחו להרוג יהודי אחד, הכמה בודדים שנהרגו זה הכל מכוחות חיילינו, הם לא הצליחו, כל הניסים שהיו, כולל רחל אמנו שהתגלתה לחייל הזה אזולאי, שזה חייל אזולאי, חייל אזולאי, זה כל הארץ מפעל, זה... כמה, היו הרבה חיילים, אבל מעניין שרחל אמנו דיברה רק עם אזולאי, שהיה לו כיפה, כל שאר החיילים שהחילונים דיברו איתה והיא לא רצתה לענות להם, זה מאוד מעניין, שאלו אותו, איך אתה חושב שדווקא רק איתך היא דיברה? אז הוא אמר שהוא צאצא של החידה, אחד מגדולי המקובלים בהיסטוריה זה רבי אזולאי, לפני 300 שנה הוא חי במרוקו, אז הוא צאצא שלו, אז אולי זה הזכות. אני אומר לא צריך להיות צאצא של החידה, מספיק שאתה יהודי שומר שבת, הרי כתוב שומר שבת ושומר טעות, מחלל שבת, מה כתוב בשולחן ערוך בשבע מקומות שונים, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, אם נגע ביין אוסרו, היין הזה פסול לקידוש, שומעים? אם עיד עדותו עדות שקר, לא מקבלים ממנו עדות. אפילו שאמר אמת, באים 100, 500 מחללי שבת. 500 מחללי שבת באים אומרים, האדם הזה רצח. שני שומרי שבת באים אומרים, לא נכון, הוא היה איתנו. למי מאמינים? לשניים שומרי שבת. 500! 500 חילונים באים, עומדים עכשיו בדין תורה, מחזיקים את התורה ונשבעים. נשבעים בילדים שלנו. נשבעים שהוא רצח. באים שני חרדים שומרי שבת, אפילו לא אנשים כל כך טובים, קמים ב-10 כל בוקר, קשה להם לקום בבוקר, קבלים תרומות על חשבון המדינה, איך הם קוראים להם? פרזיטים. אבל שומרי שבת אומרים הוא לא רצח, הוא היה איתנו, משחררים אותו על המקום. תראה מה זה מחלל שבת. אני תמיד אומר, אחד הראיות הכי חזקות שחילול שבת זה דבר נוראי, שאנשים לא קולטים מה זה, לא קולטים. יש הלכה שחייבים לתקוע בשופר בראש השנה. כל הראש השנה, השנה יש לו שני עניינים, חוץ מזה שזה יום הדין, שזה כל היום, כן? יש בראש השנה שני עניינים חשובים. אמרו לפני מלכויות, כל הזמן המלך, המלך הקדוש, המלך המשפט, המלך, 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 המלך. כל התפילות נהפכות למלך. ושופר, זה היום ראש השנה. ראש השנה הוא יומיים בכל העולם, כולל בישראל, לא רק בגלות, אפילו בישראל. אומרים לך חזל חביבי, אם נפל אחד מהיומיים האלה של ראש השנה על שבת, ביום של שבת לא תוקים בשופר, אף על פי שמהתורה צריכים לתקוע בשופר אפילו בשבת. באו חזל מהכוח שהקדוש ברוך הוא נתן להם, שאמר להם עשו משמרת למשמרתי, כל אשר יאמרו לך תשמע בקולם, לא תסור מכל אשר יאמרו לך ימין ושמאל, ככה הקדוש ברוך הוא כתב שחייבים לשמוע לחכמים, כל אשר יורו לך על פי התורה הזאת. אומרים החכמים, אם נופל ראש השנה על שבת אין תקיעה בשופר. למה? למה? זה החלק המדהים פה. למה? שמה זה שתוקע בשופר בא נגיד שעכשיו זה יום שבת שזה גם ראש השנה, הוא בא לבית הכנסת, יש לו 300 איש בבית הכנסת, 500 איש, לא יודע כמה, הוא עכשיו צריך להוציא אותם לידי חובה בתקיעת שופר. פתאום או שנפל לו השופר ונשבר, או שפתאום השופר יש בו סדק, או שהוא שכח להביא את השופר, יש כל מיני סיבות. מרוב הלחץ והבושה מהציבור, מה הוא יעשה? ירוץ מהר להביא שופר אחר, ונמצא שיטלטל את השופר ברשות הרבים, אסור לטלטל חפצים ברחוב בשבת ברשות הרבים, נמצא שהיהודי הזה יחלל שבת מהפחד שלו מהציבור, הוא לא יעשה חשבון, אני מעדיף למות ולא לקבל את הבושה הזאת, ישחטו אותו, מה זה? כל השנה מחכים לשופר, הבאת שופר שבור? לא הבאת שופר? זה כמו מועל שבא לברית בשבת ולא הביא את התיק. תאר לך איזה... המועל הזה לא ידע איפה להתחבא מרוב בושה. אומרים לך חז"ל, אין תקיעה בשופר בשבת. למה? בטוח שבשנים הבאות, מאז, זה היה לפני 2000 שנה הגזירה הזאת. 2000 שנה. מעכשיו
עד סוף העולם חייב שיהיה לפחות פעם אחת שיהודי ישכח את השופר, או שיביא שופר פסול וילך לחלל שבת בגלל זה. חייב. על הפעם אחת שיהודי יחלל שבת, פעם אחת בעתיד, בעוד 100 שנה, עוד 500 שנה, עוד 2000 שנה. על הפעם אחת הזאת אנחנו עושים גזרה, מבטלים מצוות שופר בראש השנה עד ביאת משיח. שחס וחלילה לא יבוא מצב שיהודי יחלל שבת ויאבד את חיי הנצח, ויאבד את החלק שלו לעולם הבא. שזה טרגדיה שאין דוגמתה. אם היו רואים חז"ל מה קרה היום בארץ, היו מרגישים מאוד מגוחך על הגזרה. מי חלם אז, לפני 2000 שנה, שנגיע לכזה דור שאנשים אפילו לא יודעים מה זה שבת? אתה מדבר איתו, מה זה שבת? עזב אותי, תן לי כדורגל, גרעינים, נוסע, לקנות, קניות, מעשן, טלפון, טלוויזיה, משחק, מוכן למות בשביל הקבוצה שלו. איזה דור. עם הספר, אין להם מושג למה הם חיים בכלל. שומעים, מי חלם? אני אומר, אם חז"ל היה להם רשות לראות נבואה על מה קורה בדור הזה, היו מרגישים מגוחך לעשות כזו גזרה. מה? איך אומרים? כאשר עבדנו, עבדנו. אבל מה? זה החזיק מעמד להרבה דורות. הרבה דורות, הרי עד לפני 200 שנה היה נדיר לנצום חלל שבת. עד תקופת ההשכלה, מתקופת מנדלסון, עד אז, איפה היית מוצא מחלל שבת? נדיר ביותר. וגם אם חיללו, חיללו בסתר, בפרדסים, התחבאו על ידי גוי, דאגו שזה לא יהיה איסור מהתורה, אלא רק מדרבנן. התחשבנו, פחד, אימה מן הדין. אבל היום, היד קלה על ההדק. אתה בא לארץ, ההייווייז מלאים בשבת. צפצופים, מכוניות, אין, אתה לא מאמין. יש עולים חדשים שהם פעם ראשונה נוסעים לארץ, הם לא מאמינים למראה עיניהם. הם אף פעם לא דמיינו שיכול להיות במדינה יהודית כזה דבר. עולים שומרי שבת. לנו זה קרה שבאנו. עמומים! איך זה יכול להיות? אני אומר לכם, כמה פעמים נתקלתי בכאלה, הם לא האמינו למה שהם רואים. אומרים, this is Israel. כי הם לא גדלו בכזה מציאות. הייתי פעם אחרי הרבה שנים בארץ ונגנפתי. זהו, זה לא יאומן כי יסופר. טוב, אנחנו סיימנו להיום, בעזרת השם, השבוע הזה, השיעור הזה היה במקום יום רביעי. אז הפעם הבאה אנחנו צריכים להודיע מתי השיעור, כי בשבוע הבא אני נוסע ללוס אנג'לס, אני לא אהיה פה בניו יורק. אז נראה, אולי נעשה את השיעור ביום אחר, אני אדבר עם שמאי ונודיע. בסדר? תודה רבה, לילה טוב.